מקטינים את דלתא, שגם פי תקטן פרופורציונית. בסדר, ככל, בעצם אני, מה שאני מודד זה בעצם מה ההסתברות שבאינטרוול מסוים של זמן הגיע בן אדם. אם אני מקטין את הזמן פי 2, אני רוצה שגם ההסתברות תקטן פי 2. בסדר? ואז אמרנו שפי שווה לאיזשהו קבוע פרופורציה למדה כפול דלתא. בסדר? וראינו כתוצאה בעצם שלתהליך הזה, אין דלתא, אם אני מחשב לו תוחלת. כן, אז התוחלת יצאה שווה ללמדה T כפול 1 מינוס P. ובעצם כשדלתא שואף לאפס, אז התוחלת הזאת שואפת ללמדה T. בסדר? כי כשדלתא שואפת לאפס, אז גם פי שואף לאפס. בסדר? ואחרי זה אנחנו חישבנו וריאנס, וריאנס של n דלתא t. וראינו שהווריאנס הזה שווה ללמדה t מינוס למדה בריבוע t דלתא, וגם זה שואף ללמדה t, שדלתא שואף לאפס. בסדר? כן. לא, לא, קודם כל, שוב, בעצם, למה אני רוצה את זה בבנייה שלי? קודם כל, אני יכול לבנות כל מה שאני רוצה, נכון? עכשיו, למה יש לזה משמעות פיזיקלית? אז משמעות פיזיקלית היא כזאת, כשאני מסתכל על תוחלת, כן? התוחלת אומרת לי שבעצם תוחלת של התהליך בזמן T. מה זה אומר בעצם? תהליך בזמן T זה משתנה אקראי שאומר, לבריאות, שאומר כמה אנשים הגיעו עד זמן T, מ-0 עד זמן T, על בעצם אינטרוול זמן באורך T. בסדר? עכשיו, זה משתנה אקראי, והתוחלת שלו שווה ללמדה T. אז בעצם אם אני מסתכל על תוחלת N דלתא T לחלק ל-T, אני יכול בעצם להגיד מה היה קצב הגעת האנשים. כלומר, קצב זה אומר מספר אנשים ליחידת זמן, נכון? זה סופר אנשים, זה סופר זמן, נכון? לא, אבל שוב, זה לא בדיוק ככה. אני רוצה שהקצב יהיה קבוע. בסדר? אני רוצה שלא משנה איך אני אבחר את דלתא, הקצב יהיה קבוע. בסדר? ואז אני יכול לעדן את דלתא, לגרום לו להיות קטן מאוד, קטן כרצוני, ואני עדיין אקבל קצב קבוע, או בעצם אני אשאף בגבול לפחות ללמדה כפול T. בסדר? הגורם הזה יהיה זניח עבור דלתא קטן. בסדר? ולזה יש משמעות פיזיקלית. זה מודד קצב כמה אנשים, בעצם מה הפלואו של האנשים דרך הדלת, למשל, או מה, בעצם מה הפלואו של הפוטונים שבוקעים מהחומר הרדיואקטיבי שיש לי. בסדר? אז בעצם לבנייה הזאת יש משמעות פיזיקלית של קצב פליטה, קצב הגעה, בעצם תלוי במה התהליך ממדל. בסדר? אני מקווה שזה ענה על השאלה. עוד שאלות? טוב, אז בעצם מה שאנחנו, ובעצם איפה שאנחנו סיימנו, אנחנו ראינו שבעצם אם אני מסתכל, אם אני מסמן בגבול, כן, אם אני מסמן ב-NT את הגבול שדלתא שואף ל-0 של N דלתא T, תזכרו ש-N דלתא T זה היה תהליך בזמן, אמנם בזמן בדיד, אבל אנחנו קווינטטנו לו את הזמן, נכון? ואני יכול לקחת דלתא בגבול ל-0 ולקרוא לתהליך הזה, זאת הגדרה, כן, אני לגבול הזה קורא NT. וזה תהליך בעצם, זה תהליך הגבול, זאת פונקציית הגבול. עכשיו אני טיפה מנפנף בידיים, כי לא באמת הראיתי שהגבול הזה קיים, אבל אנחנו למעשה הראינו את זה דרך כך שאנחנו הסתכלנו על הסתברות. הסתכלנו על הסתברות ש-P של N דלתא T שווה ל-M, בסדר? ואחרי זה אנחנו מחקנו את הדלתא, בעצם לקחנו את הדלתא בגבול. וראינו שההסתברות הזאת קיימת, היא מוגדרת היטב. קיבלנו שההסתברות הזאת, איפה עשינו את הפיתוח? כן, קיבלנו שההסתברות הזאת, כן, בואו נכתוב את זה ככה. N דלתא T שווה ל-M, ההסתברות הזאת שואפת, כשדלתא שואף ל-0, בעצם לפילוג פואסון, שזה למדה T בחזקת M, לחלק ל-M עצרת,
היא בגובה מינוס למדה T. בסדר? אז בעצם אני יכול להגיד ש-N T, בעצם עכשיו זה מראה שהגבול הזה קיים, נכון? שהמשתנה הקראי הזה קיים. זה שוב, זה גם כן נפנופי ידיים, כי אני מראה רק ל-T ספציפי, ולא בעצם שכל הפונקציה הזאת מתכנסת באיזושהי צורה, אבל אנחנו נסתפק בזה. בעצם זה אומר ש-N T מפולג פואסון עם פרמטר למדה T. בסדר? אז קודם כל, כבר חשדנו בזה כשראינו שהתוחלת שווה לווריאנס, נכון? אין יותר מדי פילוגים סטנדרטיים שיש להם תכונה כזאת. בסדר? אז בעצם ראינו ש-NT מפולג פואסון עם קצב, או עם פרמטר למדה T. מה זה אומר, אגב, מיידית על התהליך הזה? מה אתם יכולים להגיד למשל על סטציונריות? מה? למה אין סטציונריות? בדיוק. הפילוג תלוי בזמן, בוודאי NT הוא לא תהליך סטציונרי. בסדר? אנחנו נראה תהליכים אחרים שהם נגזרים מתהליך פואסון שהם כן תהליכים סטציונריים. אבל התהליך הזה לפחות הוא לא סטציונרי. בסדר? אני אכתוב את זה יותר גבוה. NT מפולג פואסון עם פרמטר למדה T. בסדר, אז בנקודה הזאת אנחנו עצרנו בשיעור שעבר. מה שבעצם אולי עוד כדאי לשים אליו לב, וזה בדיוק הנושא הזה של וריאנס, נושא של וריאנס ותוחלת שהם שווים ללמדה T, או שווים ללמדה, בעצם זה נכון לגבי משתנה פואסון באופן כללי. בואו אני אתן לכם דוגמה של פיקסל במצלמה, בסדר? פיקסל במצלמה אוסף, בעצם איך עובד פיקסל? זה כמו דלי כזה של מים, במקום מים יש לנו שטף של אור, במקום שטף של מים יש לנו שטף של אור, ואנחנו, תחשבו שהדלי הזה מכוסה עם משהו שלא מעביר מים, את המכסה הזה פותחים לאיזשהו פרק זמן ואחרי זה סוגרים. ואחרי זה מרוקנים את הדלי ושוקלים כמה מים הצטברו. בדיוק ככה עובד פיקסל של מצלמה. רק במקום, בעצם חלק מהמים יכולים לא להיכנס לתוך הדלי. בעצם האחוז הזה זה מה שנקרא quantum efficiency, כי בעצם הפוטונים מייצרים מטען בתוך הפיקסל וחלק מהפוטונים לא מייצרים מטען. בסדר, זה גם כן כמו הטלת מטבע, מפה בעצם האקראיות של התהליך הזה. וכמובן, הספירה של הכמות של מים מתבצעת על ידי מעגל אלקטרוני, שבעצם יש בו אמפליפייר והוא מודד מטען. עכשיו, וכמובן, הפתיחה והסגירה זה מה שהשאטר, מה שהחשיפה של הפיקסל עושה. זה, בעצם זמן חשיפה זה מה שקובע את ה-T. אז בעצם, בקירוב מאוד טוב, כמות המטען שאנחנו נמדוד תהיה מפולגת פואסון. בסדר, אז בואו נגיד ש-X זה הגודל שאנחנו מדדנו בפיקסל, הוא מפולג פואסון עם פרמטר למדה T. כאשר למדה זה בעצם זה השטף, ו-T זה זמן החשיפה. בסדר? מה שאנחנו רוצים לדעת כמובן זה את למדה. מה שאנחנו מודדים זה משהו אקראי. בסדר? שהוא מפולג פואסון עם קצב למדה T. עכשיו בעצם עבור למדה מספיק גדול, וגדול זה אומר, נגיד, גדול מ-100 בערך, אפשר לקרב את הפילוג הזה כפילוג נורמלי עם תוחלת, בעצם אתם תעזרו לי, עם איזה תוחלת ועם איזה וריאנס. קודם כל חייב להיות אותו דבר, נכון? אז תוחלת למדה T, וריאנס למדה T. אם אתם תסתכלו על איך נראה גרף של פילוג פואסון, זה שהוא דיסקרטי כבר מפסיק לשנות עבור למדות גדולות. בסדר? אז הגרף נראה מאוד דומה לגאוסיאן. בסדר, אז פילוג פואסון אפשר לקרב בצורה מאוד טובה. ללמדות קטנות צריכים לעשות עוד כמה דברים, אבל אפשר לקרב מאוד טובה על ידי פילוג נורמלי, או פילוג גאוסי. בסדר, עם תוחלת כזאת ווריאנס כזה. אפשר להוכיח את זה בהרבה מאוד צורות. אפשר פשוט להסתכל על הביטוי של האקספוננט ולהסתכל על חסמים של שרו. אבל כן, אפשר לעשות את זה גם מגבול מרכזי מהבנייה הזאת. בסדר, עכשיו בעצם מה שזה אומר, שמה שאנחנו מודדים ב-X, אני יכול לכתוב את זה, אני אכתוב שווה ממש, אבל זה, בפועל זה בדיוק הקירוב הזה, הגאוסי. מה שאני מודד זה למדה כפול T, נכון? זה החלק הדטרמיניסטי, פלוס רעש גאוסי עם תוחלת 0. בסדר? אז בעצם זה מה שאני מודד, זה הרעש, נכון?
אני יכול להגיד שזה רעש שמרעיש לי את ה-DC שאני רוצה למדוד. בסדר? מה היחס עוד לרעש? בעצם מה העוצמה של הרעש? זה עוד דטרמיניסטי, אני אמדוד לו מומנט מסדר שני, אני אקבל למדתי, נכון? אז העוצמה של הרעש זה למדתי, נכון? סליחה, העוצמה של הסיגנל זה למדתי, נכון? מה העוצמה של הרעש? שורש למדתי, נכון? זה הסיגמה, נכון? עוצמה של הרעש זה שורש למדתי, אז בעצם ה-SNR שלי זה למדתי לחלק לשורש למדתי, או בעצם שורש למדתי, או בעצם בואו נכתוב את זה כשורש שורש N, או שורש X, כן? מה שאני מדדתי בפועל, כן, נכתוב X קטנה. מה שאני מדדתי בפועל זה איזשהו גודל X, אז ככל שהערך של הפיקסל יותר גדול, ככה התמונה פחות רועשת, בסדר? לכן אנחנו מגדילים זמן חשיפה בשביל לקבל תמונה פחות רועשת, בסדר? בדיוק מהסיבה הזאת. עכשיו, הקירוב הזה, קירוב נורמלי, קירוב גאוסי למשתנה פואסוני, הוא מאוד, מאוד שימושי, כי הרבה יותר קל לעבוד עם משתנים גאוסי. בסדר? אז זאת סתם הייתה איזושהי הערת סוגריים. למה? אני רוצה שהסנאר יהיה גבוה. יחס אות לרעש. אני רוצה שהאות יהיה יותר חזק מרעש. למה אני רוצה שהוא יהיה נמוך? בסדר? תלוי, כן, כמעט בכל אפליקציה אני רוצה שרעש יהיה קטן. כן, לא יודע, אולי אפליקציה אקזוטית שאני דווקא רוצה סנאר נמוך. יש כל מיני מצבים שבהם רעש עוזר. טוב. אם אין שאלות, בואו נתקדם. עכשיו, אני רוצה להזכיר לכם איזושהי עובדה חשובה לגבי משתנים פואסונים, ואחרי זה נתקדם עם התהליך. כן. שאלה? לא? עכשיו, בואו נניח שיש לנו X ו-Y מפולגים פואסונית, כן, בואו נכתוב X מפולג פואסונית עם פרמטר למדה 1, Y מפולג פואסונית למדה 2, והם בלתי תלויים סטטיסטית. ואני מגדיר משתנה שהוא שווה ל-X פלוס Y. איך מפולג המשתנה החדש? כלומר, הוא מפולג פואסונית עם למדה 1 ולמדה 2, נכון? הקצב שלו זה סכום הקצבים, נכון? אתם צריכים שאני אוכיח את זה או שזה ברור? או שזה ידוע? הוכחה פשוטה, נכון? אנחנו יודעים איך נראה פילוג של סכום של שני משתנים בלתי תלויים, נכון? אילו הפילוג היה שווה, אז היינו מקבלים קונבולוציה. בעצם אנחנו מקבלים פה קונבולוציה של שני פילוגים, נכון? אילו הפילוג היה שווה, אז זה היה קונבולוציה של F עם עצמה. עכשיו, במקרה הזה זה F1 ו-F2, כן? בואו נראה את זה נראה את זה בזריזות. אני אכתוב F בואו נכתוב את זה ככה. אני אכתוב FZ, אני קודם כל אכתוב F, ואחרי זה נעבור להסתברות דיסקרטית. Z צריך להיות דיסקרטי, נכון? אז זה אינטגרל על R של FXY, נכון? אינטגרל FXY בנקודה X, Z מינוס X, DX, נכון? ככה נראה, ככה נראה, בעצם זה אנחנו הוכחנו, נכון? את הצורה הזאת. ככה נראה פילוג של סכום, נכון? בגלל שהמשתנים בלתי תלויים סטטיסטית, את fxy אני יכול לכתוב כמכפלה של fx ב-fy, ואז לקבל קונבולוציה, נכון? בסדר? עכשיו, בעצם אני לא רוצה להתעסק עם פונקציית צפיפות, אז תרשו לי מיד את זה להעתיק בצורה כזאת. אני אכתוב P ש-Z שווה ל-Z קטנה, שווה לסכום. במקום X אני אכתוב M. M שווה
צריך להיות, בעצם, טוב, בואו נכתוב M רץ קודם כל על השלמים, ואחרי זה נראה מאיפה עד איפה הסכום הזה הולך. אז זה P של X שווה ל-M, כפול, כן, זה P של, כן, כפול P של Y שווה ל-Z מינוס M. בסדר? עכשיו בואו נציב את הגבולות לסכום ונציב גם את הפילוגים עצמם. בסדר, אז קודם כל x שווה ל-m. זה אומר ש-m קטן מ-0, הגודל הזה יתאפס, נכון? זה אומר ש-m מתחיל ב-0. מה עם ההסתברות הזאת? כש-z מינוס m קטן מ-0, אז גם ההסתברות הזאת תתאפס, נכון? זה אומר בעצם ש-m רץ עד z. נכון? כלומר, m רץ מ-0 עד z, ומה שנכתוב זה מכפלה כזאת, זה למדה 1 בגובה m לחלק ל-m עצרת e בגובה מינוס למדה 1, כפול למדה 2 בגובה z מינוס m לחלק ל-z מינוס m עצרת e בגובה מינוס למדה 2. בסדר? אז תנו לי לסדר את האיברים האלה בצורה טיפה שונה. אני אכתוב e בגובה מינוס למדה 1 ועוד למדה 2 כפול סכום m רץ מ-0 עד z בואו נכתוב את זה ככה, למדה 1 בגובה m למדה 2 בגובה z מינוס m ומה שאני רוצה לקבל פה מקדם בינום. בסדר? כי הנוסחה הזאת נראית כמו בינום של ניוטון, נכון? מה שחסר כדי לקבל בינום, מקדם בינום זה z עצרת במונה, נכון? אז אני אוסיף z עצרת במונה ואני אחלק ב-z עצרת פה. בסדר? z עצרת בכלל לא תלויה באינדקס של הסכום. ואז אני אקבל מקדם בינום m choose z, נכון? בסדר? אז לפי משפט הבינום, למה הסכום הזה שווה? למדה 1 ועוד למדה 2, באיזה חזקה? בחזקה z, נכון? אז בעצם מה שקיבלנו זה בדיוק פילוג פואסון, נכון? פילוג פואסון עבור z שווה ל-z קטנה, עם קצב למדה 1 פלוס למדה 2, נכון? זה אומר בעצם ש-z מפולג פואסון. עם קצב למדה 1 ועוד למדה 2. בסדר? שאלות? טוב, אז בואו נתקדם, בואו נגדיר תהליך חדש שנקרא תהליך ההפרש. אז אני אגדיר תהליך ההפרש, זה תהליך אקראי עם שני ארגומנטים של זמן, T1 ו-T2, והתהליך הזה פשוט שווה ל-N ב-T2 מינוס N ב-T1. לא, n זה תהליך פואסון שהגדרנו מקודם, נכון? מה זה nt? זה גבול של n דלתא t כשדלתא שואף ל-0. בסדר? הוא לא נורמלי, כן? הוא בפירוש לא נורמלי. הוא מפולג פואסון. בסדר? n זה סימון מקובל, כן? אבל אין שום קשר לפילוג נורמלי. כן.
אבל בדרך כלל, ככה מסמנים תהליך פוסט-מודרני בספרות, כן, אין כדי להדגיש שהמצב שלו דיסקרטי. בסדר? כי הוא סופר. כן, הזמן שלו רציף והמצב שלו דיסקרטי. בסדר? עכשיו בעצם, כן, וכמובן אני צריך להניח ש-T1 קטן מ-T2. בעצם שימו לב שהתהליך הזה, NT1, T2, הוא בלתי תלוי סטטיסטית בכל מה שקרה עד זמן T1, נכון? בואו נכתוב את זה בצורה לא פורמלית, כל מה שקרה עד הזמן T1, כן? בעצם, ואם אתם לא, לא משוכנעים בזה, תזכרו איך אנחנו בנינו את N. בסדר? בואו עוד פעם נקוונטט את ציר הזמן. N זה סכום של משתנה ברנולי, נכון? אז יש לנו איזה שהם קוונטות, נגיד, מ-1 עד, M, שזה M בעצם זה זמן דיסקרטי שמתאים ל-T1 שאנחנו זורקים החוצה, נכון? ומה שמעניין זה רק, הטלות מטבע מ-M פלוס 1 עד N. בסדר? לכן בעצם NT 1 T2 בלתי תלוי סטטיסטית ב-NT1. בסדר? אז בעצם אנחנו פשוט, אנחנו מאפסים את המונה בזמן T1 ומתחילים לספור מחדש. בסדר? זה בדיוק מה שאומר תהליך הפרש, נכון? כי עוד פעם, תזכרו איך התהליך נבנה. אנחנו את הסכום בבנייה של NT התחלנו ב-1, ובמקרה הזה אנחנו פשוט נתחיל אותו באיזשהו זמן יותר גדול. בסדר? אז מה אתם יכולים להגיד לי על הפילוג של NT1, T2? איך הוא מפולג? הפרש של מה? אני רוצה להסתכל, זה נכון, אבל אני רוצה להסתכל על זה בצורה אחרת, אני רוצה להגיד שזה למדה כפול הפרש הזמני, נכון? מסכימים? כי בעצם זה כאילו שאני אמרתי ש-T1 עכשיו, בניתי ציר זמן חדש, שבו הראשית מתחילה ב-T1. בסדר? אז NT1, T2, מפולג פואסון, עם קצב למדה כפול T2 מינוס T1. בסדר? ועוד פעם, בואו נניח ש-T1 קטן מ-T2, ואני רוצה להסתכל על Rn T1, T2. אני רוצה להסתכל על, הפונקציה, פונקציית אוטוקורלציה של תהליך פואסון. בואו נראה איך אנחנו משתמשים בתהליך ההפרש בשביל לחשב את הפונקציה הזאת. בסדר, אנחנו נראה שתהליך ההפרש בעצם עוזר לנו מאוד בחישובים כאלה. אז אני רוצה להסתכל על RNT1, T2, זאת תהיה תוחלת של N ב-T1, N. ב-T2, נכון? זאת פשוט הגדרה. ואני רוצה לכתוב את התוחלת הזאת בצורה מוזרה. במקום T2, במקום N ב-T2, איך אני יכול לבטא את N ב-T2 כפונקציה של תהליך ההפרש? מה זה N ב-T2? מה? אז בעצם זה N ב-T1, נכון? שזה היה המצב שבו המונה שלנו היה ב-T1 פלוס תהליך ההפרש, נכון? בסדר? אז בואו נפתח סוגריים, יש לי פה E של N בריבוע T1 פלוס E N T1 N T1 T2. בסדר? ואמרנו ש-NT1 ו-NT1 T2 בלתי תלויים סטטיסטית, נכון? אז יש לי פה, תוחלת של מכפלה של שני משתנים בתס. אז מה, איך אני יכול לכתוב אותה? מכפלת התוחלות, נכון?
אז יש לי פה תוחלת של n בריבוע t1 פלוס תוחלת של nt1 כפול תוחלת nt1 t2. בסדר? עכשיו, במקום מה שכתוב פה, כן, אני רוצה, אנחנו הרי חישבנו תוחלת וחישבנו וריאנס ל-NT, ולא חישבנו מומנט מסדר שני לא מרכזי. אז בואו תכתבו לי את הביטוי הזה במונחים של וריאנס ותוחלת. לא, לא, אבל בינתיים אני לא רוצה להציב תוצאה סופית, אבל את הביטוי הזה תכתבו באמצעות וריאנס ותוחלת. ועוד התוחלת בריבוע, נכון? זה וריאנס NT, 1 פלוס תוחלת בריבוע של NT1, נכון? פלוס תוחלת NT1 כפול תוחלת של תהליך ההפרש. בסדר, עכשיו בואו נציב תוצאות שאנחנו יודעים, נכון? מה זה וריאנס של N ב-T1? זה למדה T1, נכון? פלוס תוחלת בריבוע זה למדה T1 בריבוע, נכון? פלוס תוחלת זה למדה T1, והתוחלת פה זה למדה כפול T2 מינוס T1, נכון? בסדר, אז אני אכתוב את זה בצורה כזאת, אני אכתוב את זה כלמדה T1 כפול למדה T1 פלוס למדה T2 מינוס למדה T1. לא, זה כפול 1 פלוס, כן? אז זה וזה יצטמצם, ואני אקבל למדה T1 כפול 1 פלוס למדה T2. בסדר? אז זאת פונקציית אוטוקורלציה של תהליך פואסון. אתם ראיתם כמה בעצם היה שימושי להשתמש פה בתהליך ההפרש ובעובדה שתהליך ההפרש בלתי תלוי סטטיסטית בתנאי ההתחלה שלו. עכשיו, בעצם הפונקציה הזאת טיפה מגעילה. בואו נחשב פונקציית אוטוקוווריאנס. בואו נחשב את הפונקציה CN T1 T2, עוד פעם בהנחה ש-T1 קטן מ-T2. אחרי זה נסיר את ההנחה הזאת. בעצם תנו לי ביטוי של C כפונקציה של R והתוחלת. מה זה בעצם, מה זה וריאנס במונחים של, במונחים של מומנט? מינוס התוחלת בריבוע, נכון? בסדר? אז בואו נכתוב את זה כ-Rn T1, T2, מינוס, כן? תוחלת N ב-T1 כפול תוחלת N ב-T2, נכון? בסדר? אז נקבל למדה 1 T1 פלוס למדה בריבוע T1 T2 מינוס למדה בריבוע T1 T2. בסדר? אז קיבלנו למדה 1 T1. בסדר? אז יש פה ל-T1 איזשהו מצב מועדף, נכון? כי אנחנו הנחנו ש-T1 היה בעצם, הוא היה תנאי ההתחלה, נכון? אם אנחנו נסיר עכשיו את ההנחה הזאת, אז בעצם מה נוכל לכתוב במקום זה? Tn T1 T2. כן, למה פונקציה הזאת שווה? למדה כפול המינימום. כן, זה למדה, זה לא למדה. למדה כפול המינימום של T1 T2. בסדר, אז זאת פונקציית אוטוקוווריאנס של תהליך פואסון. כן, קודם כל, שימו לב, זה לא תהליך סטציונרי.
נכון? תלוי בזמן, הוא לא תלוי בהפרש בזמנים. ו... למעשה לכל זוג של זמנים אני יכול לכתוב את האוטו-קובריאנס בצורה כזאת. בסדר? שאלות? טוב, אז אם אין שאלות בואו נעבור אני אבנה עוד תהליך, ונראה בעצם שהתהליך הזה למעשה הוא יהיה כמעט שקול. כלומר, נוכל לקבל באמצעותו הגדרה שקולה של תהליך פואסון. בסדר, אז בעצם מה שאנחנו עשינו עד עכשיו, אנחנו ספרנו, בעצם מה ספר תהליך פואסון, למשל בואו נשתמש במטאפורה של הגעה של אנשים לתור, אנחנו ספרנו כמה אנשים הגיעו עד זמן T. בסדר? עכשיו בואו ניתן, נדביק לכל בן אדם מספר על הגב, בסדר, וכשבן אדם מגיע, הוא יעביר כרטיס דרך שעון וידווח באיזה זמן הוא הגיע. בסדר, אז מה שנקבל זה תהליך שנקרא תהליך זמני הגעה. בסדר, אני רוצה לדעת, בעצם, אז תהליך פואסון, תהליך בעצם של מניה, של ספירה, היה תהליך בזמן רציף, נכון? כי זמן... היה, בעצם אנחנו התחלנו מזמן דיסקרטי, אבל אנחנו לקחנו את דלטה בגבול לאפס וקיבלנו זמן רציף. המצב שלו היה בדיד, נכון? כי לא ייתכן שהגיעו בן אדם וחצי, נכון? לעומת זאת, מה קורה בתהליך של זמני הגעה? מה רציף? אז... לא, אז שוב, בעצם זה תהליך יש זמן ומצב. אז מה הזמן של, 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 של תהליך זמני הגעה? למה רציף? עוד פעם, התהליך אומר באיזה זמן הגיע בן אדם ראשון, באיזה זמן הגיע בן אדם שני, באיזה זמן הגיע בן אדם שלישי. אז הזמן שלו זה אינדקס בר מניה, נכון? הזמן דיסקרטי. ולעומת זאת, מה המצב? מה מסמל המצב? באיזה זמן T הגיע הבן אדם, וזה יכול להיות משהו רציף, נכון? אז בעצם זה בדיוק הפוך מתהליך פואסון. בסדר, אז בואו נגדיר תהליך זמן הגעה, אני אסמן אותו בתור TN. TN, N זה הזמן, בסדר? N זמן דיסקרטי, ו-T המצב רציף. בסדר? לעומת זאת, בתהליך פואסון הזמן רציף והמצב דיסקרטי. בסדר? אז בעצם אני רוצה להגדיר TN, שזה זמן הגעה. כן, בואו נכתוב את זה בצורה כזאת, כן. T, אני אכתוב את זה בצורה לא פורמלית קודם כל, זה זמן הגעה של, בואו נכתוב של אדם מספר N. בסדר? אז בעצם אני רוצה לכתוב את זה בצורה כזאת, שזה T. כך שבעצם מה מאפיין? כן, בעצם אם אני מסתכל על תהליך פואסון, על פונקציית מדגם של התהליך, כן? זה הזמן שלי, T. ואני אומר שיש לי פה זמן הגעה, TN שווה לאיזושהי נקודה T. בסדר? זה בעצם, זאת פונקציית מדגם של NT. אז בעצם מה מאפיין את הנקודה הזאת? מה בעצם, מה היה הערך התהליך רגע לפני? לא, למה אפס? אני אומר שזה TN. זה היה N מינוס 1, נכון? בסדר? אז הערך פה היה N מינוס 1, והערך פה היה N, נכון? N. אז בעצם אני רוצה להגיד שזה T כזה, ש-T... ש-n בנקודה t מינוס היה שווה ל-n מינוס 1, ו-n בנקודה t היה שווה ל-n.
אני אכתוב NT או NT פלוס, זה לא משנה. כי בעצם אני, לא, אני במעבר אינפיניטיסימלי לא מאפשר להטיל יותר, יותר ממטבע אחד, נכון? אתם זוכרים איך בנינו את זה? אז אם אני אקח את האינטרוול הזה קטן כרצוני, לא ייתכן שהתהליך הזה יתקדם בשתיים. בסדר? בסדר, ברור למה? כי אנחנו בסופו של דבר נגיע לאינטרוול בגודל דלטה, ושם אנחנו מטילים רק מטבע אחד. בסדר, אז נניח אני אכתוב פה T פלוס, אבל זה לא באמת משנה. כן. כן, בעצם מה מודד תהליך פוסון? הוא סופר כמה אנשים הגיעו עד זמן T. אז הזמן T רציף, נכון? אני בכל שנייה או בכל פיקו שנייה אני יכול לשאול כמה אנשים הגיעו, נכון? וכמה אנשים הגיעו, המצב הוא דיסקרטי, נכון? כי המספר הזה צריך להיות שלם. בסדר? לעומת זאת, כשאני שואל באיזה זמן הגיע בן אדם מספר 15, בן אדם לא יכול להיות מספר 14 וחצי, נכון? אז האינדקס של הזמן חייב להיות דיסקרטי. לעומת זאת, הזמן, כלומר המצב, שזה בעצם מסמל זמן הגעה של בן אדם מספר 15, יכול להיות כל מספר ממשי, נכון? במקרה זה מספר גדול מ-0. בסדר? אז לכן הזמן, כלומר, המצב של התהליך, המשמעות שלו זה זמן. והזמן של התהליך, כן, אנחנו תמיד לארגומנט קוראים זמן, זה בעצם זה אינדקס של בן אדם, או אינדקס של מאורה של הספירה. בסדר? אז זה בעצם, זה תהליך של זמני הגעה. ובואו נסתכל על הסתברות של T1. בואו נסתכל על הסתברות, אני רוצה לקבל פילוג של T1. זה צריך להיות פילוג רציף. אז בעצם אני לא רוצה ישר להתחיל מצפיפות, אני רוצה להסתכל על הסתברות ש-T1 קטן שווה מ, נגיד מ-T ועוד דלטה. זה לא, בואו ניקח דלטה קטנה, כן? זה לא אותו דלטה שהשתמשנו בו לבנייה של תהליך פוסון, וגדול מ-T. בסדר? ומה שאני כמובן עושה, אני אקח את הדלטה הזאת לאפס, ואני אקבל צפיפות, נכון? אתם זוכרים? ככה אנחנו מחשבים צפיפות. בסדר? אז בעצם מה זה אומר T שווה ל-1? מה זה אומר T שווה ל-1? זה אומר, בעצם את ההסתברות הזאת אני יכול לכתוב ככה, זה P ש... בואו נשתמש בהגדרה הזאת. כן, אני מסתכל על אינטרוול כזה. זה אינטרוול שמתחיל ב-T ונגמר T ועוד דלטה, נכון? בתוך האינטרוול הזה, התהליך הזה התחיל באיזה ערך? בתוך האינטרוול הזה קרתה הגעה של בן אדם ראשון. אולי גם הגעה של בן אדם שני, אולי גם הגעה של בן אדם שלישי, נכון? אבל איפשהו התהליך עלה מ-0, שבו היה בזמן התחלה, נכון? בזמן T שווה ל-0, עלה ל-1. יכול להיות שהוא עלה גם ל-2 ול-3, אבל בעצם איפשהו קרה המעבר הזה. בסדר? אז זאת הסתברות ש-N של T שווה ל-0, נכון? וגם N של T ועוד דלטה, מה אני כותב פה? גדול שווה ל-1. יכול להיות שבאינטרוול הזה, האינטרוול הזה יש לו אורך מסוים, כן? יכול להיות שקרתה יותר מהגעה אחת. כל עוד הדלטה גדול ממש מ-0, יכול להיות שהגיעו שני אנשים, נכון? אני לא יודע מה הקצב. זה יכול לקרות באיזושהי הסתברות. כן, כן, בדיוק. בגלל T1 אני דורש את זה, נכון? ואת זה. בסדר? אז בעצם אני יכול לכתוב את זה בצורה כזאת, P של NT שווה ל-0, וגם אני רוצה להשתמש פה בתהליך של ההפרש, בתהליך של האינקרמנט. אז בעצם במקום N של T ועוד דלטה, אני אכתוב ההפרש בין זמן T לזמן T ועוד דלטה צריך להיות גדול שווה מ-1, נכון?
מסכימים? זה אותו דבר בגלל שאנחנו מסתכלים על T1. בסדר? אבל למה בעצם, למה הכתיבה הזאת הרבה יותר נוחה? למה היא מאפשרת לי לעשות עוד צעד? כן, אבל בעצם למה מה שכתוב פה ופה זה אותו דבר, נכון? אבל למה הכתיבה הזאת יותר נוחה לי? ומה זה נותן לי? אני יכול לכתוב מכפלה של הסתברויות, נכון? בעצם מאוד נוח לי שמה שכתוב פה, התהליך הזה והתהליך הזה, הם בלתי תלויים סטטיסטית. כלומר, המשתנה הקראי הזה והמשתנה הקראי הזה הם בלתי תלויים, לכן אני יכול לכתוב את ההסתברות הזאת כ-P של NT שווה ל-0 כפול P של NT1, סליחה, NT, T ועוד דלתא, גדול שווה מ-1. בסדר? לא, זה מה ש... בעצם אני משתמש בעובדה הזאת. בסדר? למה היא נכונה? כי עוד פעם, בואו נזכור איך אנחנו בנינו את תהליך פואסון. בסדר, עכשיו אנחנו יודעים איך מפולגים שני המשתנים האקראיים האלה, נכון? אז בואו נציב את הפילוגים. אז המשתנה הזה מפולג פואסונית עם פרמטר למדתי, נכון? ואנחנו מסתכלים עליו בזמן 0. אז בעצם מה יהיה כתוב לי? יהיה לי כתוב למדתי בחזקת 0, לחלק ל-0 עצרת, 0 עצרת זה 1 לפי הגדרה, היא בגובה מינוס למדתי. נכון? כפול. עכשיו, פה כתוב הסתברות יותר גדולה שווה מ-1, נכון? המשתנה הזה אנחנו יודעים שהוא מפולג פואסונית גם עם איזה קצב? למדה דלתא, נכון? וגדול שווה מ-1, טיפה לא נוח לי להסתכל על זה ככה. אז מה אני יכול לכתוב? אני מעדיף להשתמש במשלים. זה 1 מינוס ההסתברות ש-N T, T פלוס דלתא שווה ל-0, נכון? כי הוא לא יכול לקבל ערכים שונים מ-0 בין אינטרוול מינוס אינסוף ל-1, נכון? אז אני אכתוב פה 1 מינוס למדה דלתא בגובה 0. כן, בואו בעצם אני אכתוב את זה קודם כל ככה, n של t שווה ל-0 כפול המשלים 1 מינוס p n t, t ועוד דלתא שווה ל-0, נכון? אני מתכוון לזה. בסדר, ואת זה אני כותב 0 עם מינוס למדה דלתא. בסדר? אז כל זה קישוט, נכון? זה סתם אחד. אז מה שיש לי זה e בגובה מינוס למדה t כפול 1 מינוס e בגובה מינוס למדה דלתא. בסדר? וזאת הייתה ההסתברות ש-t1 הוא בין t ל-t ועוד דלתא. בסדר? אז למה תהיה עכשיו הצפיפות של T1 בנקודה T? מה? לא בדיוק. איך מקבלים צפיפות? יש לי פה הסתברות שהמשתנה מקבל ערך באינטרוול. אני רוצה כמובן לקחת את הגודל של האינטרוול בגבול, נכון? שואף ל-0, ולחלק באורך של האינטרוול. בסדר? אז זה גבול, דלתא שואף ל-0, בואו נכתוב שואף מימין, נכון? שואף ל-0, ההסתברות שכתבנו לחלק לדלתא. בסדר? אז זה גבול שדלתא שואף ל-0, e בגובה
מינוס למדה T, 1 מינוס, E בגובה מינוס למדה דלתא. לחלק לדלתא. בסדר, עכשיו, יש כמה דרכים, לברר מה קורה עם הביטוי הזה, כן? לפחות בצורה פשוטה, לא כל כך רואים מה מתרחש פה, נכון? כי יש לי פה חלוקה בדלתא, המכנה שואף לאפס, זה אומר שהביטוי יכול לשאוף לאינסוף, נכון? אבל יש פה איזשהו קבוע, ויש לי פה עוד איזשהו קבוע שהוא גם כן שואף לאפס, אז אני יכול להשתמש פה בכלל לאופיטל, למשל, אבל אני יכול פשוט להשתמש בפיתוח טיילור, כן, אז אני רוצה לעשות פיתוח טיילור עד סדר, עד סדר ראשון, למשל, של E בגובה מינוס למדה דלתא. בסדר, אז E בגובה מינוס למדה דלתא שווה לפי טיילור ל-1 מינוס. הנגזרת הראשונה, אני מציב 0, כן, הנגזרת הראשונה בעצם זה למדה כפול דלתא, נכון? כלומר, הנגזרת, כן, בואו נכתוב את זה ככה, הנגזרת זה מינוס למדה. E בגובה מינוס למדה דלתא בנקודה דלתא שווה לאפס, כפול דלתא, נכון? פלוס איזשהו איבר שהוא מסדר שני, נכון? זה פיתוח טיילור. אז בעצם כשאני מציב פה דלתא שווה לאפס, האקספוננט הזה הופך לאחד, ומה שאני אקבל זה אחד מינוס למדה דלתא פלוס משהו מסדר שני בדלתא. בסדר? עכשיו בואו נציב את הקירוב הזה לפה. בסדר? אז אני אקבל גבול דלתא שואף לאפס, E בגובה מינוס למדה T, כפול 1 מינוס 1 פלוס למדה דלתא, פלוס משהו מסדר שני בדלתא, לחלק לדלתא. בסדר, אז האחד והאחד הזה ייעלמו. הדלתא פה ודלתא פה יצטמצם, והדלתא במכנה יצמצם את הריבוע פה. בסדר? אז הלמדה הזה יישאר, האורדר דלתא הזה יישאף לאפס, נכון? אז הוא ייעלם. בעצם מה שיישאר לי זה למדה כפולי בגובה מינוס למדה T. בסדר? אז בעצם זאת הצפיפות שלנו של T1, ומה זה הצפיפות הזאת? התפלגות אקספוננציאלית, נכון? זה אומר בעצם ש-T1 מפולג אקספוננציאלית עם פרמטר למדה, עם פרמטר למדה, נכון? בסדר? בעצם זמן הגעה הראשון מפולג אקספוננציאלית עם קצב למדה. מה אגב, מה התוחלת של T1? תוחלת של משתנה מעריכי, של משתנה אקספוננציאלי, אני מזכיר לכם, זה 1 חלקי למדה. בסדר? זה אומר בעצם שבממוצע אנחנו צריכים להמתין 1 חלקי למדה, 1 חלקי קצב ההגעה, עד להגעה הראשונה. בסדר? עכשיו, אם אנחנו נאפס את הזמן ב-T1, בעצם נאפס את המונה שלנו בזמן, אחרי זמן הגעה הראשון, אז בעצם כמה זמן יעבור מ-T1 עד T2? כלומר, זה גם, בעצם ההפרש T2 מינוס T1 הוא מפולג בדיוק כמו T1, נכון? גם כן משתנה אקספוננציאלי עם פרמטר למדה. זה אומר בעצם שהזמן שאנחנו נמתין בממוצע בין הגעה הראשונה להגעה השנייה, הוא גם כן 1 חלקי למדה. ככל שהקצב יותר גבוה, אנחנו ממתינים פחות. נכון? זה הגיוני. בסדר? מה זה אומר? אם בממוצע מגיעים, נגיד, 10 אנשים לשעה, זה אומר כמה אני צריך להמתין בממוצע בין הגעה של אדם לאדם?
זה עשירית שעה, נכון? 1 חלקי 10 שעה. בסדר? מה? למה אחי? לא, לא, לא אחי, זה אקספוננציאלי. עכשיו, אני רוצה להזכיר לכם תכונה חשובה. מה דעתכם אם אנחנו נוותר על ההפסקה הזאת ונעשה הפסקה בין השיעור השני לשלישי? בסדר? כי הפסדנו קצת זמן, ואני רציתי, אם נספיק, אני רציתי להראות לכם איזושהי שאלה ממבחן. ואנחנו כמובן נעשה עוד שיעור חזרה, אבל עדיין. בסדר? נוותר? עוד לא קבענו, אבל מתישהו לקראת המבחן עדיף. יש לנו מבחן מתישהו ביולי, נכון? שמיני ליולי, אז נעשה את זה בתחילת יולי כנראה. בסדר, יש שאלות בינתיים? אז בעצם אנחנו ראינו כרגע תהליך פואסון ושני תהליכים שנגזרים ממנו, תהליך אחד זה תהליך ההפרש, נכון? ותהליך שני זה תהליך זמני הגעה. בסדר, אז ראינו ששני התהליכים הראשונים מפולגים פואסונית ובזמן נתון, והתהליך השלישי מפולג אקספוננציאלית. בסדר, אז בדרך כלל יש קשר מאוד הדוק בין פילוג פואסון לפילוג אקספוננציאלי, וזה בדיוק מה שראינו כאן. עכשיו, אני רוצה להזכיר לכם איזושהי תכונה מאוד מאוד חשובה של פילוג אקספוננציאלי. בסדר, אז בואו נניח ש-X מפולג אקספוננציאלית, עם פרמטר למדה, כמו ה-T1 שלנו. ובואו אני אשאל אתכם, מה ההסתברות ש-X, נגיד, גדול מ-A פלוס B, בהינתן ש-X גדול שווה מ-A? בסדר, בעצם בואו נתרגם את זה למונחים שלנו. בעצם אני ממתין לאוטובוס, כן? ואני יודע שאוטובוסים מגיעים לתחנה, זה תהליך פואסון, בסדר? אז אני ממתין לאוטובוס ראשון, כן? אני מסתכל על T1, זמן הגעה T1. ואני המתנתי כבר A שניות או A דקות, בסדר? נתון לי. אני עכשיו נמצא בתחנה, האוטובוס עדיין לא הגיע, בסדר? אז מה ההסתברות שאני צריך להמתין עוד B דקות? כלומר, שזמן ההגעה היא יותר גדול מ-A פלוס B? למה שווה ההסתברות הזאת? למה? אז בואו, אתם זוכרים את זה? בעצם אני טוען שההסתברות הזאת שווה ל-P של X גדול מ-B. בסדר, וזאת נקרא תכונת חוסר זיכרון. אתם זוכרים את זה או שצריכים להוכיח? בואו נראה את זה מהר. בסדר, אז בואו נכתוב את זה קודם כל לפי הגדרה. איך מוגדרת הסתברות מותנית? בואו תעזרו לי. P של X גדול מ-A פלוס B במשותף עם X גדול שווה מ-A. בסדר, אז הדבר הזה הוא מיותר, נכון? כי המאורה הזה מכיל את המאורה הזה, נכון? בסדר? לחלק להסתברות של ההתניה, נכון? X גדול שווה מ-A. בסדר, אז מה שכתוב במונה, בואו נכתוב את זה במונחים של CDF. בואו נכתוב את זה במונחים של CDF. אז מה זה אומר בעצם? אחד פחות Fx, באיזה נקודה? A פלוס B, נכון? ומה שכתוב במכנה, עכשיו פה כתוב גדול, פה כתוב גדול שווה, כיוון שהמשתנה רציף זה לא משנה, נכון? אז מה שכתוב פה זה 1 מינוס Fx בנקודה A, נכון? עכשיו, מהו CDF של משתנה אקספוננציאלי? אז בעצם, עוד פעם, F של X
שווה ללמדה, E בגובה מינוס, כן, מינוס למדה X, נכון? אז למה שווה CDF, FX בנקודה X, זה אינטגרל ממינוס אינסוף עד X, של למדה E בגובה מינוס למדה C, DX, נכון? בסדר? אז זה בעצם הלמדה הזה, כן, למדה פה. כן, אם אני גוזר E בגובה מינוס למדה C, אני מקבל מה שכתוב מתחת לאינטגרל עד כדי המינוס. בסדר? אז בעצם מה שאני יכול להגיד שהאינטגרל הזה שווה ל-E בגובה מינוס למדה C, ואני אפוך את הגבולות בין X למינוס אינסוף. למה מינוס אינסוף? סליחה, זה לא מינוס אינסוף, זה אפס. כן, משתנה אקספוננציאלי כמובן מוגדר מ-0, נכון? כי אחרת אני אקבל משהו שבכלל השטח שלו לא חסום. בסדר? ואז אני אקבל פשוט שהאינטגרל הזה שווה ל-1 מינוס E במינוס למדה X. בסדר? אז זאת ה-CDF של משתנה אקספוננציאלי. ה-1 מינוס הזה ועם ה-1 שכתוב שם יתבטלו, נכון? ואני אקבל E בגובה מינוס למדה A ועוד B לחלק ל-E בגובה מינוס למדה A, וזה שווה ל-E בגובה מינוס למדה B, שזה שווה ל-1 מינוס FX בנקודה B, שזה עוד בעצם הסתברות ש-X גדול שווה מ-B. בסדר? אז זה שאני חיכיתי A דקות עד עכשיו והאוטובוס לא הגיע, לא אומר, לא נותן לי שום מידע נוסף לגבי מתי האוטובוס יגיע בפועל, נכון? זה בעצם תכונת חוסר זיכרון. למרות שאינטואיטיבית זה אומר שהמתנתי הרבה, אז כנראה שעוד מעט הוא יגיע. לא, ממש לא. בסדר? שאלות? אז בינתיים אנחנו ראינו מה קורה ל-T1, נכון? זמן הגעה ראשון. עכשיו, זמן הגעה השני, יש לו כבר פילוג יותר מסובך, אבל מה שיש לו פילוג פשוט זה ההפרש בין שני זמני הגעה העוקבים, נכון? אז בעצם בואו נקרא נסמן ב-xn את tn מינוס tn מינוס 1 ונסתכל על התהליך הזה. זה בעצם הפרש בין זמני הגעה. בסדר? עכשיו, אפשר לקבל את התכונות של התהליך הזה בכל מיני צורות. אני יכול בעצם להסתכל ישר על, כמו שאנחנו עשינו ל-T1, אני יכול להסתכל גם על התכונות של XN, נכון? באמצעות תהליך ההפרש. אבל אני דווקא רוצה להראות לכם הסתכלות אחרת. אני רוצה שאנחנו נחזור להגדרה דיסקרטית של תהליך פואסון ונקבל את XN בגבול. בסדר? אז בעצם בואו נסתכל עוד פעם על n דלתא t ששווה לסכום n מ-1 עד t לחלק לדלתא של bn, כאשר bn מפולג ברנולי עם הסתברות p, סדרה IAD, ו-p שווה ללמדה כפול דלתא. בסדר? עכשיו, מה שאני אניח שהזמנים שלי הם מקוונטטים, כלומר שהם כפולות שלמות של דלתא. בסדר? אז בואו נניח ש... וזה נכון לגבי דלתא, זה נכון כשדלתא מאוד קטן. בסדר? אז אני מניח ש-TN שווה ל-I
i פעמים כפול דלתא. לא, tn מינוס 1, אני חושב שסימנתי ב-i, כן, tn מינוס 1 שווה ל-i כפול דלתא, ו-tn שווה ל-j כפול דלתא, כאשר j מינוס i שווה ל-k פלוס 1. בסדר? אז בעצם ההפרש, למעשה xn, שווה ל-k פלוס 1 כפול דלתא. בסדר? אני מתעקש על הסתכלות כזאת, כי זה ייתן לנו קצת אינסייט לגבי מה קורה בתהליך הזה אקסן. עכשיו בעצם, מה זה אומר ש-xn שווה ל-k פלוס 1 כפול דלתא? בעצם זה אומר שתהליך פואסון עצמו קיבל ערך של n מינוס 1 בנקודה i, או i דלתא על ציר הזמן, נכון? בסדר, בואו נצייר את ציר הזמן. בנקודה הזאת, i דלתא, התהליך קיבל ערך n, נכון? סליחה, n מינוס 1, הוא קיבל ערך n מינוס 1 בנקודה הזאת, בסדר? זה אומר שלפני זה הוא היה, לפני זה ב-i מינוס 1 דלתא, הוא היה בערך של n מינוס 1, סליחה, n מינוס 2, פה הוא קיבל ערך n מינוס 1, פה לא קרה שום דבר, ובנקודה j כפול דלתא, התהליך גדל לערך n. בסדר? זה אומר שבעצם בכל האינטרוולים האלה, התהליך קיבל, המשיך לקבל ערך של n מינוס 1. מה זה אומר בעצם? מה קרה להטלות מטבע באינטרוול הזה? כולם יצאו על 0, נכון? זה אומר בעצם ש... ומה יצא עם הטלת מטבע פה, ב-i? כלומר, סליחה, ב-i מינוס 1 הוא יצא 1. פה יצא 0, פה יצא 0, פה יצא 0, פה יצא 0, 0, 0, ופה יצא 1, נכון? בסדר? זה אומר בעצם שכן, ש-b, i ועוד 1 עד bj מינוס 1 שווה ל-0, ו-bj שווה ל-1. אז בעצם יש לי פה k הטלות מטבע שיצאו על 0, והטלת מטבע אחת שיצאה על 1. כן, לכן לקחתי פה הפרש ל-k, k פלוס 1 ולא k. בסדר? באיזה הסתברות זה קורה? כלומר, מה ההסתברות ש-xn שווה ל-k פלוס 1 דלתא? אז בעצם זה פי בגובה, סליחה, 1 מינוס פי, נכון? אני רוצה שהמטבע ייפול על 0 k פעמים, נכון? כפול פי בגובה 1. בסדר? אז בואו נציב במקום פי למדה דלתא, ואני אקבל 1 מינוס למדה דלתא בגובה k כפול למדה דלתא. ופה אני עוד פעם משתמש בפיתוח טיילור של e בגובה מינוס x שווה ל-1 מינוס x פלוס אורדר של x בריבוע, נכון? זה מה שאנחנו כבר ראינו, נכון? וה-1 מינוס למדה דלתא אני רוצה לכתוב בצורה כזאת, אני אכתוב את זה כ-e בגובה מינוס למדה דלתא, כן, בגובה k. כי זאת הסתברות ש-k מטבעות ראשונות יצאו 0, נכון? וזאת הסתברות שהמטבע האחרון יצא 1. בסדר, כיוון שאני
יודע להגיד, יודע לכל מטבע להגיד האם הוא צריך להיות 0 או 1, אז אין פה שום קומבינציות שאני צריך לקחת בחשבון. בסדר, אז זה E בגובה מינוס למדה דלתה K כפול למדה דלתה, פלוס אורדר של למדה דלתה בריבוע כפול למדה דלתה. בסדר, אז תנו לי לרשום את זה בצורה כזאת, אני אכתוב את זה כ-E בגובה מינוס למדה דלתה K פלוס 1, כלומר אני הוספתי פה 1, כפול למדה דלתה, וכיוון שהוספתי פה 1, אז אני צריך להכפיל ב-E בגובה פלוס למדה דלתה. בסדר, למה עשיתי את זה? כי מה זה דלתה כפול K ועוד 1? זה XN, נכון? אז בואו נקרא לזה X. בסדר, בואו נקרא לזה X. פלוס למדה בשלישית כפול אורדר של דלתה בשלישית. בסדר, אני רוצה להמשיך את זה פה. אני אמשיך את זה פה. ובעצם אני רוצה מזה עכשיו לקבל צפיפות. אז למה שווה צפיפות, אני לוקח דלתא בגבול. אני רוצה צפיפות של XN, צפיפות של XN בנקודה X. אז זה גבול שדלתא שואף לאפס, נכון? של ההסתברות, אני אכתוב את זה בצורה כזאת. P של XN. קטן שווה מ-K ועוד 1 דלתא, וגדול מ-K דלתא. אבל תשימו לב, בגלל ש-XN מוגדר בצורה כזאת, בעצם איזה ערכים יכול לקבל באינטרוול חצי פתוח בין K דלתא לא כולל K דלתא ל-K פלוס 1 דלתא כולל K פלוס K ועוד 1 דלתא? רק את הערך K פלוס 1 דלתא, נכון? אז בעצם, ופה כמובן לחלק לדלתא. אז ההסתברות הזאת שווה להסתברות שרשמנו מקודם, נכון? דלתא שואף לאפס, P ש-XN שווה ל-K מינוס, K פלוס 1 דלתא לחלק לדלתא, בסדר? לזה קראנו X. כן, זה X וזה X מינוס דלתא. אז זה שווה לגבול, דלתא שואף לאפס, דלתא במונה, דלתא סליחה במכנה, E בגובה מינוס למדה דלתא X כפול למדה דלתא, כפול E בגובה פלוס למדה דלתא, פלוס למדה בשלישית, אורדר של דלתא בשלישית. X הרי יכול לקבל רק ערכים דיסקרטיים, נכון? אז ככה אני מגדיר צפיפות, נכון? אתה מסכים? אבל אם X יותר גדול מ-K דלתא ויותר קטן הוא שווה ל-K פלוס 1 דלתא, אז הוא שווה ל-K פלוס 1, K ועוד 1 דלתא. נכון? יהיה הראשון בלי דלתא, תודה. כן, כמובן. בסדר? אז דלתא פה ופה מצטמצם, פה הופך לדלתא בריבוע, שזה עדיין גודל ששואף לאפס, נכון? אז הביטוי הזה ייעלם בגבול. והביטוי הזה, E בגובה למדה דלתא, למדה קבוע, דלתא שואף לאפס, הביטוי הזה שואף לאחד, נכון? אז בעצם הגבול הזה שווה ל-E, ללמדה כפול E בגובה מינוס למדה X, נכון? כלומר, קיבלנו ש-XN מפולג אקספוננציאלית עם פרמטר למדה. בסדר? כלומר, לפני זה קיבלנו ש-T1 היה מפולג אקספוננציאלית עם פרמטר למדה. עכשיו אנחנו רואים שהפרש של כל זמני הגעה עוקבים
מפולגים גם כן אקספוננציאלית עם הפרמטר למדה. בסדר? ומה אני יכול להגיד על xn וxn ועוד אחד? כן, בואו נסתכל עוד פעם על הציר הזה של, של הזמן. עדיין אני מסתכל על התהליך הדיסקרטי. התהליך פה היה שווה ל-n מינוס 2. פה הוא קפץ ל-n מינוס 1. ופה הוא קפץ ל-n. אז זה אומר שזה זמן הגעה xn מינוס 1, וזה אומר שזה זמן הגעה xn. בסדר? סליחה, t, t, כמובן. זה tn מינוס 1 וזה tn, נכון? אז x זה xn, נכון? אז בעצם xn תלוי רק, בעצם המטבע הזה, נכון? המטבע הזה נפל על 1, נכון? המטבע הזה נפל על 0, זה על 0, זה נפל על 0, זה נפל על 0, זה נפל על 0, והמטבע הזה נפל על 1. בסדר? עכשיו בואו נניח שקרה פה עוד מעבר ל-n פלוס 1. זה אומר שזה tn ועוד 1, נכון? אז זה אומר שהמטבע הזה נפל על 0, זה נפל על 0, זה נפל על 0, וזה נפל על 1. וזה היה xn פלוס 1, נכון? אז מה הקשר הסטטיסטי ב-xn ל-xn ועוד 1? אין קשר סטטיסטי, נכון? כי xn מסתכל על המטבעות האלה, נכון? וxn פלוס 1 מסתכל על המטבעות האלה, נכון? וכל הטלת מטבע בלתי תלויה סטטיסטית בשנייה, נכון? לכן בעצם הסדרה הזאת xn, קודם כל היא מפולגת באותו פילוג, נכון? לכל n. אז בעצם אני יכול להוסיף שהסדרה הזאת היא IID. כלומר, הפרש של זמני הגעה עוקבים היא סדרת IID עם פילוג אקספוננציאלי עם פרמטר למדה. בסדר? אז זאת מסקנה מאוד חשובה. בסדר? שאלות? עכשיו בואו נסכם תכונות של תהליך פואסון. בעצם תכונות של תהליך פואסון והתהליכים שאנחנו ראינו שנגזרים ממנו. בסדר? אז בעצם אני מסתכל על כרגע על תהליך עצמו. אנחנו יודעים ש-NT מפולג פואסון עם פרמטר למדה T, נכון? זה אומר שהתהליך לא סטציונרי. ואנחנו יודעים ש-NT2 מינוס NT1 בלתי תלוי סטטיסטית ב-NT1 לכל T1 קטן מ-T2. איך קראנו לתכונה הזאת, אגב? בעצם תסכימו איתי שזה תהליך מרקובי, נכון? הוא לא תלוי בכל העבר שלו. אנחנו לא כל כך התעסקנו עם תהליכים מרקוביים בזמן רציף, כי בעצם אין לנו יותר מדי כלים כדי להגדיר באמת מה זה אומר תכונת מרקוביות בזמן רציף, אבל בעצם זה תהליך מרקובי. כלומר, התוספות, התהליך של התוספות, כן, זה תהליך של התוספות, בלתי תלוי סטטיסטי. בסדר? בואו נקרא לזה תוספות בטס. בעצם למה התוספות בלתי תלוי סטטיסטי? כי תוספות זה מה שנגזר מהטלות מטבע שאנחנו מגרילים בכל אינטרוול דלתא, דלתא של זמן, והתוספות האלה הן בלתי תלוי סטטיסטית.
בסדר, אז בעצם ככה אנחנו ראינו תהליך פואסון, בעצם אנחנו יכולים להשתמש בתכונה הזאת כהגדרה של תהליך פואסון. בסדר? אם נתון לנו תהליך כזה עם מצב בדיד וזמן רציף, והוא מקיים את התכונה הזאת של תוספות בטס לכל זמן, לכל שני זמנים T1 ו-T2, אז התהליך הזה הוא תהליך פואסון. בסדר? אני לא הוכיח לכם את זה שזה בעצם הולך בכיוון, בעצם בשני כיוונים, שזה משפט עם ורקים. אבל זאת יכולה להיות הגדרה אלטרנטיבית של תהליך פואסון. אנחנו בנינו אותו קונסטרוקטיבית, אבל אנחנו בעצם יכולים להגיד שכל תהליך שמאמת את התכונה הזאת הוא תהליך פואסון. בסדר? בסדר, אז בואו נכתוב, אני אכתוב את זה ככה, אוקיי. תכונת אם ורק אם. עכשיו אני רוצה לתת לכם עוד הגדרה אלטרנטיבית של, של תהליך פואסון. אני אכתוב, בעצם אני אגדיר סדרה IID מפולגת אקספוננציאלית עם פרמטר למדה. אני אקרא לה XN. אז זה בעצם, הסדרה הזאת נתונה, אני מגדיר T1 שווה ל-X1 ו-TN שווה ל-XN מינוס XN מינוס 1 לכל N גדול שווה ל-2. או בעצם בואו נכתוב, אני אכתוב את זה אחרת. TN שווה ל-TN, נכתוב את זה כתוספת. TN מינוס 1 פלוס XN. בסדר? נכתוב את זה כתוספת. עכשיו, בעצם אני טוען שתהליך NT שאני גוזר מזמני ההגעה האלה חייב להיות תהליך פואסון. בסדר? אז בעצם אם מישהו נתן לי זמני הגעה, הסדרה הזאת TN, שאני בניתי פה מסדרה אקספוננציאלית IID, איך אני גוזר את NT מתוך TN? מישהו ספר לי על דף מתי הגיע כל אוטובוס. בסדר? אז איך אתם מגדירים את NT בצורה כזאת, מתוך הנתונים האלה? מה זה NT? אני רוצה להגדיר את NT כפונקציה של TN. בעצם מה שנתון לי, בעצם מה זה TNים? זה נקודות של הקפיצה, נכון? בסדר, אז בעצם מה זה N בנקודה T? בעצם בואו נשאל את זה בצורה אחרת. אני רוצה לדעת למה שווה, אני רוצה לדעת כמה אוטובוסים הגיעו בזמן 15 דקות. בסדר? ונתון לי שאוטובוס ראשון הגיע בזמן 2, אוטובוס שני הגיע בזמן 8, ואוטובוס שלישי הגיע בזמן 17. אז למה שווה ל-N, שווה N בזמן 15? מה? למה הוא שווה? 2, נכון? כי שני אוטובוסים הגיעו עד לזמן 15, השלישי הגיע כבר אחרי. אז בואו נכתוב את זה פורמלית. לא, אין פה, לא, לא סכום, למה סכום? בואו נכתוב מקסימום. מקסימום על N, כך ש... בואו תעזרו לי. מה זה? זה N מקסימלי, שזמן ההגעה שלו קטן שווה ל-T, נכון? בסדר, אז אני שואל, מהו בעצם מספר האוטובוס שזמן ההגעה שלו הוא קטן שווה מ-15, ואני רואה שהמספר המקסימלי הוא 2. בסדר? אז בעצם מה שאני רוצה לטעון בטענה הזאת, שתהליך שמוגדר בצורה כזאת, הוא תהליך פואסון. כן, אז בעצם בואו נחזור על כל המשפט. אני אומר ככה, אני מגריל סדרה IID של משתנים אקראיים אקספוננציאליים, XN, מתוך הסדרה, על הסדרה הזאת אני לוקח קומולטיב סם. בסדר? אני פשוט מסכם את הסדרה הזאת עד אינדקס N. כל פעם מגדיל את האינדקס. בסדר? זה קומולטיב סם מה שכתוב פה. סכום מצטבר. בסדר? לסדרה הזאת T אני קורא זמני הגעה, ומתוכה אני מגדיר תהליך חדש שאני קורא לו NT.
אז בעצם המשפט שלי אומר שהתהליך הזה הוא תהליך פועסון, עם פרמטר למדה, עם קצב למדה, בסדר? אז אני בעצם ככה במטלב יכול לייצר תהליך פועסון. אני יכול לייצר סדרה IID של משתנים אקספוננציאליים וממנה לגזור תהליך פועסון. בסדר? בסדר? ובואו ניתן הגדרה שלישית, אז זאת בעצם הגדרה אלטרנטיבית של תהליך פועסון, נכון? אתם רואים את זה? והגדרה אלטרנטיבית שלישית זאת הבנייה שאנחנו כבר עשינו, בואו רק נסכם אותה. היא כבר, היא בעצם היא כתובה, הנה. בסדר, הגדרה שלישית, הנה כתוב N דלתא שווה לסכום של משתנה ברנולי IID, ו-N של T, שזה הגבול דלתא שואף לאפס של N דלתא T, הוא תהליך פועסון. בסדר? בואו נכתוב עם קצב למדה. אז הנה שלוש הגדרות אלטרנטיביות שקולות של תהליך פועסון. בואו נכתוב את זה, את התכונה הראשונה בצורה שונה, כי פה אני התכוונתי ש-NT הוא משתנה אקראי פועסוני, בסדר? כשכותבים ככה, בדרך כלל הכוונה שזה משתנה אקראי פועסוני, אז השילוב של שני התנאים האלה גורר ש-NT הוא תהליך אקראי פועסון עם קצב למדה. בסדר? אז בעצם, שוב, אני לא רוצה לבלבל אתכם. כתיבה כזאת אומרת ש-NT זה משתנה אקראי פועסוני עם פרמטר למדה T. וכדי להבדיל את כתיבה כזאת, תגיד ש-NT, בעצם עבור כל ה-T'ים, כפונקציה, כן? זה תהליך אקראי פועסון עם פרמטר למדה. בסדר? אולי היה יותר נכון לכתוב N, אם אתם רוצים סימון מקוצר, אין מפולג פועסונית עם פרמטר למדה, הכוונה שזה תהליך פועסון. בסדר? שאלות? עכשיו בואו נסכם רק עוד תכונות שאנחנו ראינו. תוחלת של NT. שווה ללמדה T, נכון? ו-CNT למה שווה פונקציית אוטוקובריאנס? T1 ו-T2, כלומר, T1 ו-T2, למה שווה פונקציית אוטוקובריאנס? למדה כפול המינימום, נכון? שזה כבר אומר שהתהליך הוא לא סטציונרי, נכון? בסדר? ואנחנו גם ראינו לגבי תהליך הפרשים, כן? התוחלת של XN שווה ל-1 חלקי למדה. בסדר? בסדר, טוב. אם אין שאלות, בואו נסתכל על עוד שתי תכונות של תהליך פועסון. ש...
שהן חשובות כשמשתמשים במודל הזה כדי למדל כל מיני תהליכים, כמו למשל כמו תור. כן, נניח יש לנו איזשהו תור שאליו מגיעים הודעות דואר אלקטרוני או איזשהם טסקים שמעבד צריך לעבד. ויכול להיות שהטסקים האלה מגיעים מכמה מקורות. בסדר? אז בואו נסתכל על מקרה של תור שאליו מגיעים אנשים, כן? למשל, בואו נניח שמגיעים אנשים לביקור בקופת חולים, מגיעים משתי דלתות. בסדר? אז יש דלת אחת ודלת שנייה. ומפה מגיע תהליך פואסון N1 וזה N2. בסדר? זה פואסון, זה תהליך אקראי פואסון. עם קצב למדה 1, וזה אותו דבר עם קצב למדה 2. בסדר, אז דלת אחת רחבה, דלת שנייה יותר צרה, או דלת אחת זה כניסה ראשית, דלת שנייה זה כניסה משנית, אז יש שני קצבים של אנשים שמגיעים דרך שתי הדלתות, והרופא כמובן צריך לקבל את סכום כל האנשים, נכון? הוא צריך לקבל את כולם. אז בואו נקרא לתהליך של כמה אנשים הגיעו בסך הכל לקופת חולים כ-N. בסדר, אז השאלה, מה זה N? מה זה התהליך הזה N? איזשהו ניחוש פראי? מה? אז קודם כל, האם הוא יהיה תהליך פואסון? עם איזה קצב? למדה 1 ולמדה 2. אז בואו נראה את זה מהר מתוך הבנייה הזאת. מה? ממה זה שווה ממה? כי שם אנחנו, קודם כל זה לא לגמרי שונה, אבל ההבדל המהותי פה זה שיש לי פה שתי פונקציות שאני מחבר, נכון? לא שני משתנים אקראיים. בסדר, זה שאני אחבר שני משתנים אקראיים זה לא מספיק. אני צריך להראות שחיבור של שני התהליכים האלה נותן לי, כלומר, ברור שאני אקבל פה פילוג שולי, פואסוני עם קצב למדה 1 ועוד למדה 2. זה לא אומר שכל התהליך הוא תהליך פואסון, נכון? בסדר? הם חייבים להיות בטס? כן, הם חייבים להיות בטס, אני מניח שהם בטס. בסדר? אם הם לא בטס, אז התכונה הזאת כבר לא בהכרח תתקיים. אז בעצם בואו נבנה N1 דלתא T כסכום של משתנה ברנולי, T לחלק לדלתא, כן, N מ-1 T לחלק לדלתא של BN, כש-BN מפולג ברנולי עם הסתברות P1 שווה ללמדה 1 דלתא. בסדר? ואני אקח N2 דלתא T, זה אותו דלתא, כלומר הזמן מקוונטט על אותם אינטרוולים, ואני אקרא למשתנים האלה CN, CN בלתי תלויים ב-BN, כי התהליכים בלתי תלויים סטטיסטית. CN מפולג ברנולי עם הסתברות P2 שווה ללמדה 2 דלתא. בסדר, אז למה שווה הסכום N דלתא? למה שווה הסכום? זה סכום פשוט של שני משתנה ברנולי, נכון? N1 T לחלק לדלתא BN פלוס C. בסדר, עכשיו פה לפחות ממבט ראשון זאת כבר לא הבנייה שאנחנו ראינו, כי המשתנה החדש הזה של הסכום יכול לקבל גם ערך 2, וזה לא מה שאנחנו הרשינו בבנייה של תהליך פואסון, נכון? אז לכאורה בהסתכלות כזאת זה לא נראה כמו תהליך פואסון. בסדר, אבל בואו נסתכל בצורה יותר עדינה. כן, אבל זה כבר לא הבנייה שהייתה לנו במקרה של תהליך פואסון, נכון? זה כבר לא אותו דבר. אז בעצם אני רוצה לדעת למה שווה P
של n דלתא t שווה ל-m. ובואו נניח ש-t שווה לאיזושהי כפולה שלמה של דלתא, בואו נקרא לה n. בסדר, אז t שווה ל-n פעמים דלתא. בסדר, אז זה בעצם, זאת הצטברות שסכום i מ-1 עד n, סימנתי את זה ב-n, נכון? כן. בואו ניקח k מ-1 עד n של bk פלוס ck שווה ל-m. בסדר, זאת ההסתברות שאני רוצה להעריך. אז בעצם מה אני צריך לכתוב פה? יש פה קצת בלגן של מקדמים בינומיים, נכון? ומכפלות של הסתברויות, נכון? אז אני יכול לכתוב את זה כסכום על i מ-1 עד m. אני בעצם אומר, אני אבחר קודם כל בסכום הזה כמה מטבעות מסוג b וכמה מטבעות מסוג c נפלו על 1. בסדר? בסך הכל הם צריכים להסתכם ל-m. אז אני אומר ש... i מטבעות מסוג b, נכון? i מטבעות מסוג b נפלו על 1, וכל השאר זה היו מטבעות מסוג c שנפלו על 1. בסדר? אז קודם כל אני צריך לבחור i מטבעות מתוך n, נכון? i מטבעות מסוג b, ואני צריך לבחור m מינוס i מטבעות מסוג c, נכון? בסדר? כפול. i מטבעות מסוג b נפלו על 1, אז זה אומר ש p1 יהיה בגובה i כפול 1 מינוס p1 בגובה n מינוס i, נכון? כפול p2, m מינוס i מטבעות מסוג c נפלו על 1, כפול 1 מינוס p2, n מינוס m פלוס i נפלו על 0. בסדר? עכשיו בואו נציב את ההסתברויות עצמן. עכשיו, P1 זה למדה 1 דלתא. עכשיו, דלתות... בסדר, בואו נעשה את זה בשני שנים. אז זה למדה 1 בגובה i, 1 מינוס למדה 1 דלתא בגובה n מינוס i, כפול למדה 2 דלתא m מינוס i, 1 מינוס למדה 2 דלתא בגובה n מינוס m פלוס i. אתם רואים שהדלתא פה ופה, אם אני כופל את שתי הדלתות, אז אני אקבל דלתא בגובה m, נכון? מה? עד m. סליחה. עד m. בסדר, אז בואו נכתוב את זה עכשיו בצורה כזאת. i מ-1 עד m. למה מי אחד? למה לא מי אפס? צריך להיות מי אפס, נכון? כן, מי אפס. כי יכול להיות שאפס מטבעות מסוג B נפלו על אחד, נכון? אז כמובן הסכום צריך להיות מי אפס. אז בואו נכתוב למדה 1 בגובה i כפול למדה 2 בגובה m מינוס i כפול דלתא בגובה m כפול 1 מינוס למדה 1 דלתא n מינוס i 1 מינוס למדה 2 דלתא n מינוס m פלוס i כפול, עכשיו בואו נכתוב את מקדמי הבינום בצורה כזאת, מפה ומפה אני אקבל n עצרת כפול n עצרת לחלק ל-i עצרת, כן, אני אכתוב את זה ככה, i, אז יש לי פה i עצרת
כפול n מינוס i יצרת, כפול m מינוס i יצרת, כפול n מינוס m פלוס i יצרת, נכון? בסדר? אז אני אכתוב את זה ככה, למדה 1 בגובה i, למדה 2 בגובה m מינוס i, כפול, אני כותב את זה ככה, m עצרת לחלק ל-i, i כפול m מינוס i עצרת, בסדר, וכיוון שאני הכפלתי פה בהם עצרת, אני מחלק בהם עצרת. אני פה אכפיל ב-t בגובה m, ואני אחלק ב-n בגובה m. בסדר, בעצם ה-t בגובה m ולחלק ל-n בגובה m, זה בעצם זה דלתא בגובה m, נכון? כי מה זה דלתא? מה זה דלתא? בעצם דלתא זה t לחלק ל-n, נכון? אז בעצם מה שכתוב לי פה זה דלתא בגובה n. כפול n עצרת. n עצרת. את זה לקחתי, זה n מינוס i עצרת. n מינוס m פלוס i עצרת. כפול 1 מינוס למדה. 1 דלתא n מינוס i, 1 מינוס למדה 2 דלתא n מינוס m פלוס i. בסדר? בסדר, אז מה שכתוב פה, בואו נכתוב את זה בצורה כזאת. סכום i מ-0 עד m, למדה 1 i, למדה 2 m מינוס i, כפול מקדם בינום, i לבחור מתוך m, נכון? בסדר? ובעצם בואו נראה כפול מה שנשאר, כן? מה שנשאר זה t בגובה m לחלק ל-n בגובה m. עכשיו, את n בגובה m אני רוצה לדחוף לפה, בסדר? אז מה שאני אכתוב, אני אחלק t בגובה m ב-m עצרת. n בגובה m אני אכתוב ככה, כ-n כפול n m פעמים. ומה שיהיה כתוב לי פה, זה יהיה בעצם מה שישאר לי מתוך ההצהרות האלה, נכון? מה שישאר לי זה n מינוס i פלוס 1, נכון? n מינוס i פלוס 1, n מינוס i פלוס 2 עד 1, כפול מה שנשאר לי מהצהרת הזאת. מה? כן, כמובן. כמובן, עדיין. כפול, מה שנשאר לי שם, כן, מה זה יצא, זה n מינוס m פלוס i, נכון? n מינוס i פלוס 1, נכון? פלוס 1, עדיין. ועוד כפול, כן, אני מתנצל על הנוסחה הגדולה, 1 מינוס למדה 1 דלתא n מינוס i, 1 מינוס למדה 2 דלתא, n מינוס m פלוס i. בסדר? עכשיו אני רוצה בעצם לקחת n שואף לאינסוף, נכון? מה זה אומר לקחת n שואף לאינסוף? זה אומר לקחת דלתא שואף לאפס. בסדר? אז דלתא שואף לאפס
זה אומר שאין שואף לאינסוף. בסדר, אז כשאין שואף לאינסוף, מה אני מקבל פה? בעצם אני, בעצם בואו נכתוב את זה בצורה כזאת. כן, בעצם מה שמעניין, מה שמעניין זה רק האזור הזה. עכשיו, T בגובה M לחלק ל-M עצרת לא תלוי בכלל ב-N, נכון? כל מה שכתוב פה לא תלוי ב-N. בסדר? זה לא תלוי ב-N. בעצם מה שמופיע פה זה מקדם של הבינום, נכון? אז בעצם אם אני אדע להיפטר מזה, אז לפי הנוסחה של הבינום של ניוטון, אני אקבל פה למדה 1 פלוס למדה 2 בגובה M, נכון? אז אני רוצה להיפטר מהתלות ב-M וב-I פה. בעצם מה שיהיה לי כתוב פה, אם אני עושה פה את החלוקות, אז אני אקבל פה 1 מינוס I ועוד 1 לחלק ל-N, כפול I מינוס I ועוד 2 לחלק ל-N, עד... עד ל-1, נכון? זה 1 I מינוס... כפול 1 מינוס M ועוד I ועוד 1 לחלק ל-N. עד 1, נכון? אז בעצם בגבול כל השבר הזה שואף ל-1, נכון? אנחנו כבר ראינו את זה. בסדר? מה שאני רואה פה זה 1 מינוס למדה 1. במקום דלתא, אני אכתוב T לחלק ל-N, אז זה למדה 1 T לחלק ל-N בגובה N מינוס I בגבול זה שואף ל... אני אכתוב את זה ככה, בגובה n כפול 1 מינוס למדה 1 t לחלק ל-n בגובה מינוס i. בסדר? אז בגבול החזקה פה קבועה, הגודל הזה שואף ל-1, אז כל הביטוי הזה שואף ל-1, נכון? לעומת זאת, 1 מינוס משהו לחלק ל-n בגובה n, למה זה שואף? אקספוננט, זה שואף לאקספוננט מינוס המשהו הזה, אז זה למדה 1 t. בסדר? זה בגבול כשאין שואף לאינסוף. בסדר? ואותו דבר גם לגבי, כמובן, לגבי הביטוי הזה. גם הביטוי הזה שואף בגבול ל-e בגובה מינוס למדה 2 t. בדיוק מאותה סיבה. אז בעצם קיבלתי שכל ההסתברות הזאת, כן, מה שכתוב פה בסכום זה נוסחת הבינום של ניוטון, נכון? זה למדה 1 פלוס למדה 2 בגובה m. בסדר, זה למדה 1 פלוס למדה 2 בגובה m כפול t בגובה m, אז בואו נכתוב את זה כפול t, כל זה בגובה m, לחלק ל-m עצרת, כפול e בגובה מינוס למדה 1 ועוד למדה 2 כפול t. בסדר, אז מה שאנחנו רואים שה-N דלתא המשותף, סכום של שני תהליכים, כשאנחנו לוקחים את דלתא בגבול שואף ל-0, בעצם אנחנו מקבלים פילוג פואסון עם פרמטר למדה 1 ועוד למדה 2. בסדר, או בעצם פילוג השולי למדה 1 ועוד למדה 2 כפול T. כלומר, בוטום ליין, חיבור של תהליכי פואסון בלתי תלויים סטטיסטית נותן תהליך פואסון עם קצב ששווה לסכום של הקצבים. בסדר? שאלות? טוב, בואו נעשה הפסקה של 10 דקות, ואחרי זה נראה מה קורה כשאנחנו מפצלים שני תהליכים, או מפצלים תהליך פואסון לשני תהליכים. עכשיו, פיצול תהליך פואסון, תחשבו על מטאפורה הבאה.
יש לי הודעות שמגיעות לתור. בסדר, למשל, אנשים שמגיעים לקופת חולים. בסדר, וזה תהליך פואסון. עם קצב למדה. ומה שקורה שכשאנשים מגיעים לקופת חולים יושבת בקבלה אחות, N1T, ונקבל פה תהליך N2T. אז השאלה איך כל N-I כזה מפולג? ניחוש פראי? אז בעצם הטענה שהתהליך הזה יהיה תהליך פואסון עם קצב Q למדה, והתהליך הזה יהיה תהליך פואסון עם קצב 1 מינוס Q למדה. בסדר? בואו נראה את זה דווקא, פה זה יהיה מאוד מהר לראות את זה מהנוסחות. בואו עוד פעם נקוונטט את הזמן שלנו, ונגיד ש-N דלתא T שווה לסכום N מ-1 עד T חלקי דלתא ערך של M תחתון, BN. בסדר? ו-BN מפולג ברנולי, עם הסתברות P שווה ללמדה דלתא, וזאת סדרה שהיא IID. בסדר? עכשיו אני אגדיר סדרה חדשה CK, שהיא גם כן תהיה סדרה ברנולי עם הסתברות Q, תהיה IID ובלתי תלויה סטטיסטית ב-B. בסדר? בואו נקרא לה CN, אותו אינדקס זמן. ואלה הטלות מטבע של האחות. בסדר? אז יש לי בעצם איזשהו תהליך שסופר אנשים שמגיעים בכניסה לקופת חולים, ובצורה לגמרי בלתי תלויה, האחות מטילה מטבע ומחליטה האם היא מפנה לרופא A או לרופא B, רופא 1 או רופא 2. בסדר? אז בעצם מה שאני טוען ש-N1 דלתא T זה פשוט סכום של המטבעות שנפלו על 1 וגם הופנו לרופא מספר 1. בסדר? זה BN כפול CN. מכפלה של שני משתני ברנולי. בסדר? ועכשיו המכפלה הזאת בניגוד לסכום שהיה לנו מקודם, זה כן משתנה ברנולי, נכון? עם איזה פרמטר? בעצם בואו נקרא ל-BN כפול CN, בואו נקרא לזה DN. מה אתם אומרים על DN? זו סדרה שהיא IID, נכון? ברנולי, עם איזה הסתברות? PQ, נכון? בסדר? או למדה Q כפול דלתא. כן, C, בעצם C זה ההחלטות שמתקבלות פה. ו-B זה ההחלטות שמתקבלות פה. זה ההגעה של האנשים. לא, אז אני ממדל אותו בצורה הבאה. בעצם בכל פעם לדלת יכול להיכנס בן אדם או יכול לא להיכנס בן אדם. בסדר? בכל אינטרוול קטן של זמן. ובכל אותו אינטרוול האחות מטילה מטבע. אם בן אדם לא הגיע, אז אף בן אדם, אותו, בעצם אותו לא בן אדם לא מופנה, יכול להיות מופנה לרופא אחד או לרופא שתיים. אם הגיע בן אדם, אז אנחנו נספור אותו ברופא אחד רק אם המטבע נפל לטובתו. בסדר? לכן זה BN כפול CN. במקרה השני זה יהיה BN כפול 1 מינוס CN, או CN עם הסתברות של 1 מינוס Q, ובעצם יש לי פה סכום של סדרת ברנולי IID עם פרמטר חדש, PQ, או בעצם למדה Q כפול דלתא. אז ברור שזה תהליך פואסון, נכון? עם פרמטר Q כפול למדה, אז זה בעצם, זה פואסון. פואסון עם פרמטר עם קצב Q כפול למדה, וזה פואסון עם קצב 1 מינוס Q כפול למדה. בסדר? שאלות?
טוב, אז פה פחות או יותר סיימנו עם תהליך פואסון, ואני מתלבט מה אתם מעדיפים. אני יכול להראות לכם בחצי שעה מה זה תכונה של ארגודיות של תהליכים אקראיים, או אני יכול להראות לכם איזושהי שאלה ממבחן. מה? כן, ארגודיות, בעצם אנחנו ראינו ארגודיות בהקשר של תהליכים מרקוביים, שאמרנו ששרשרת מרקוב שוכחת את העבר. אז אמרתי בסוגריים שהתכונה הזאת נקראת תכונה של ארגודיות, וראינו בעצם שזה קורה כשלשרשרת יש מחלקה אפריודית, מחלקה נשנית אפריודית אחת, נכון? אז בעצם אנחנו לא אמרנו מה זה תכונה של ארגודיות באופן כללי, ובעצם לכן אני מתלבט אם אתם רוצים, אם אתם סקרנים לדעת מה זה, או שאתם רוצים לראות שאלה ממבחן. שאלה ממבחן, בסדר? טוב, אז בעצם, אז יש לי, זה מבחן, אני חושב, זה מועד ב' של, נדמה לי של השנה שעברה. לא זוכר. עכשיו, בעצם, מה שיש לי פה זה מודל, זה מודל של היקום שבעצם מתואר בצורה הבאה, כן? זה כל היקום שלי. הוא מורכב משני מכלים עם מחיצה באמצע, כן? ויש חור קטן, ובסך הכל, בכל היקום יש N חלקיקים. אין מספר גדול. בסדר, ונגיד אני מסתכל על מיכל שמאלי. בסדר, אז אני אומר שהמיכל השמאלי בזמן N, זמן שלי הוא דיסקרטי, מכיל N חלקיקי. בסדר, אז XN זה מספר חלקיקים במיכל שמאלי. בזמן N. וכמובן מה שיש לי פה זה מן הסתם N גדולה מינוס X, נכון? כי יש לי שימור של כמות החלקיקים. עכשיו אנחנו מתחילים את היקום עם איזשהו פילוג של חלקיקים בצד שמאל והמשלים שלו בצד ימין. ובעצם בכל צד של זמן, מה שיכול לקרות בעצם שאו שהמצב נשמר, בהסתברות חצי, או בהסתברות הנה, מולקולה אחת נבחרת באקראי בהסתברות חצי, עם פילוג אחיד, לא סליחה, מולקולה אחת נבחרת באקראי, עם פילוג אחיד, ואז בהסתברות חצי נשארת במקום, ובהסתברות חצי מועברת ממיכל בו היא נמצאת למיכל השני. בסדר? ברור? בעצם נגיד יש פה נגיד יש פה ארבעה חלקיקים ופה יש חלקיק אחד. אז אני באקראי לוקח חלקיק, אז בהסתברות 4 חלקי 5 אני אקח אותו מפה, בהסתברות חמישית אני אקח אותו מפה, ואז או שאני משאיר את המצב כפי שהוא, או שאני מעביר את החלקיק, אם בחרתי את זה אני מעביר אותו לפה. אם בחרתי את זה אני מעביר אותו לפה. בסדר? ושאלה ראשונה, האם התהליך הזה XN? זה סעיף א', האם XN מרקובי והומוגני? עוד פעם, XN מסמן מספר החלקיקים במיכל שמאלי בזמן N. בסדר? אז זה התהליך שלי. אבל פשוט הייתה פה שאלה לגבי, שאלה יותר בסיסית לגבי התנאים של השאלה, אז אני מסתכל על התהליך הזה XN, ומה שאומרים לי שבהינתן קונפיגורציה מסוימת של נקודות בזמן N מינוס 1, הערך של XN בזמן הבא נקבע בצורה הבאה. אני לוקח חלקיק אחד באקראי,
מטיל מטבע, הוגן. אם המטבע נופל על 0, אני משאיר את המצב כפי שהוא. אם הוא נופל על 1, אז אני מעביר את המולקולה שאני בחרתי למחל השני. בסדר? אז זה בעצם, זה המודל, זאת מכונת המצבים, זה המודל שלי. בסדר? אז זה מודל מאוד פשוט של מכניקה סטטיסטית להתנהגות, למשל, של גזים. בסדר? ככה מתנהגים גזים, למשל. בסדר? אז השאלה, האם אקסן מרקובי? למה אקסן מרקובי? כן, בעצם זה בדיוק מכונת מצבים שתלויה במצב קודם. אני מייצר את XN מתוך XN מינוס 1, נכון? מתוך הקונפיגורציה של הנקודות במצב N מינוס 1, בזמן N מינוס 1, נכון? השאלה היא אם הוא הומוגני. למה הוא לא הומוגני? כל פעם משתנה לך, מספר של פרקים בעצמו, למה? אבל שוב, תכונת הומוגניות? כן, אינווריאנטיות בזמן של מה? הומוגנית זה אומר לעבור ממצב למצב, לא משנה בין זמן. נכון, עכשיו מה המצבים פה? אבל שוב, המצבים, כן, המצבים שלי זה כמה בעצם למה שווה XN. אז המצבים שלי יכולים להיות 0, 1, 2, עד N, נכון? אלה המצבים שלי, נכון? אז מי שאומר שהוא לא הומוגני, אז הוא צריך להוסיף גם את הזמן. בסדר? עכשיו בואו נסתכל על איזשהו זמן מסוים, נקבע זמן. אני נמצא באיזשהו מצב מסוים. למשל, מצב שיש לי שני חלקיקים במכל שמאלי. בסדר? בואו נצייר פה. 2, 3. אני נמצא בשני חלקיקים במכל שמאלי. אז בעצם, בעצם לאיזה מצבים אני יכול לעבור מפה? מה? אז קודם כל, בעצם למה אני יכול לעבור מ-2 ל-2? אני יכול בעצם להשאיר את הקונפיגורציה כפי שהיא. אז ההסתברות הזאת היא חצי, נכון? למה אני יכול לעבור למצב אחד? אז אני יכול לבחור מולקולה פה, נכון? ולהעביר אותה למכל השני, ואז כמות החלקיקים יורדת בצד שמאל מ-2 ל-1, נכון? ואני יכול לקחת מולקולה פה ולהעביר אותה למכל שמאלי, ואז אני עולה ל-3. בסדר, אז יש פה איזושהי הסתברות שתכף נשים אותה. האם הדיון הזה בכלל תלוי באיזה זמן אני נמצא? לא תלוי, נכון? אז לכן התהליך הוא הומוגני. בסדר? אז זה תהליך מרקובי הומוגני, כי אם הוא לא היה כזה, אז כנראה שלא היינו יכולים לשאול יותר מדי שאלות מעניינות. שוב, ההסתברות הזאת בטח שהיא תלויה, אבל היא תלויה רק בכמות החלקיקים, לא בזמן. נכון? מה ההסתברות לעבור מ-2 ל-3? זה אומר שבחרנו חלקיק מהחלק הימני של היקום, נכון? כמה חלקיקים יש בחלק הימני של היקום? N מינוס 2, נכון? אז מה ההסתברות? זה N מינוס 2 חלקי N, נכון? ופה זה 2 חלקי N. בסדר? אז ההסתברות הזאת היא תלויה במצב 2. היא לא תלויה האם זה קרה בזמן 10 או בזמן 10 מיליון, נכון? זה ההסתברות לבחור חלקיק. נכון, בוודאי. ההסתברות גם לעבור. כי ברגע שאני בוחר חלקיק, כן, פה צריך לחלק ל-2, כן? סליחה, לחלק ל-2. כי אני בהסתברות חצי יכול להישאר באותו מצב, ובהסתברות חצי אני חייב לעבור. אז אם בחרתי חלקיק מפה, אני חייב להעביר אותו לפה. כן, עובר לצד השני. בסדר, אז אם בחרתי אותו בצד ימין, אז אני גדל באחד, אם בחרתי אותו בצד שמאל, אני קטן באחד. בסדר? אז זאת שרשרת מרקוב הומוגנית, עם דיאגרמת מעברים כזאת, אתם יכולים להשלים אותה בעצמכם, נכון? פה יש לי הסתברות חצי להישאר באפס, ובעצם מ-0 לאן אני יכול לעבור? בעצם אני יכול לקחת, בעצם אם המטבע נפל על צד אחד שאני חייב לבחור חלקיק, אני בהכרח אבחר אותו בצד ימני, נכון?
ואז אני בעצם בהסתברות חצי עובר למצב אחד, נכון? ממצב אחד אני יכול בהסתברות חצי להישאר במצב אחד, ובאיזה הסתברות אני עובר למצב אפס? אחד חלקי שניהן, נכון? זה אחד חלקי שניהן, ובאיזה הסתברות אני עובר למצב שתיים? אז זה n מינוס אחד חלקי שניהן. בסדר, רק סניטי צ'ק, תבדקו שכל החיצים מסתכלים לאחד. רגע, למה אתה נשאר באותו מצב? כי בעצם זה, בעצם המודל של learn first, שזה המודל שעשיתי לו פה אדפטציה, אומר לפחות בגרסה המקורית שלו, שאני תמיד עובר. בסדר, אבל יותר קל לנתח שרשרת שיש לה הסתברות גם להישאר באותו מצב. בסדר? סתם, סתם, סתם. אני אומר שבהסתברות חצי אני יכול להישאר באותו מצב, בהסתברות חצי אני בוחר חלקיק באקראי יוניפורמית ומעביר אותו לצד השני. בסדר? אז זאת איזושהי אדפטציה של מודל קלאסי של מכניקה סטטיסטית. בסדר? אז ככה נראית דיאגרמת מצבים. אגב, מ-N לאן אני יכול לעבור? או ל-N עצמו, נכון? בהסתברות חצי, או ל-N מינוס אחד, באיזה הסתברות? בסדר, אז אתם רואים שמשתי הקצוות יש פה סימטריה. בסדר, אז תכף אני אשאל אתכם שאלות לגבי המצבים, לגבי המצבים באמצע. בסדר? אז סעיף ב' היה צייר את דיאגרמת המעברים של התהליך. ציירנו, חלק אותה למחלקות. כמה מחלקות יש פה? מחלקה אחת, האם היא נשנית? אז לכל מחלקה ציין אם היא חולפת או נשנית, וציין את זמן המחזור שלה. מה זמן המחזור? אחד, נכון? רואים למה זמן מחזור אחד? לא רואים? בגלל החץ הזה, כן? החץ הזה. ובעצם, עם החץ הזה אני מקבל קבוצה של זמני חזרה 1, 2, 3, 4, 1. בסדר? בסדר, אז סעיף ב' זה היה סעיף מתנה. עכשיו, סעיף ג' חשב את מטריצת הסתברויות המעבר של התהליך. אז ברגע שיש לנו את זה, כמובן אני יכול לחשב את המטריצה, נכון? אז בואו נחשב את המטריצה. זאת מטריצה טרי-דיאגונלית, נכון? מה יש לנו באלכסון? חצי, נכון? יש לה רק שלושה אלכסונים. נכון? כי אני יכול ממצב i לעבור למצב i מינוס 1, להישאר במצב i, או לעבור למצב i פלוס 1. בסדר? אז בעצם מה יהיה כתוב לי פה? עכשיו, ממצב, כן, זה מעבר ממצב 0 למצב 1, נכון? פה יש לי הסתברות חצי, פה יש לי גם כן הסתברות חצי, נכון? מעבר ממצב 1 למצב 0 זה 1 חלקי 2n, ופה מעבר 1 חלקי 2n, נכון? ובעצם מה הערך, בעצם בואו נכתוב את שלושת האלכסונים, PII שווה לחצי, PI מינוס 1i אני צריך לכתוב, ו-PI, לא סליחה, בואו נכתוב את זה ככה, מ-I ל-I מינוס 1 ומ-I ל-I ועוד 1. כשאני נמצא במצב i, מה ההסתברות לעבור למצב i מינוס 1? בעצם זה אומר שאני צריך לבחור חלקיק בתוך, בצד שמאל, נכון? אז זה i לחלק לפעמיים n, נכון? בסדר? ברור למה? כי יש לי i חלקיקים ואני צריך לבחור מתוכם. והשתיים הזה זה בגלל שיש לי עוד הסתברות חצי להישאר. בסדר? ואם אני מתקדם, אם אני מקדם את המצב באחד, זה אומר שאני צריך לבחור בצד ימין, נכון? אז זה n מינוס i לחלק לפעמיים n. בסדר, אז אלה האיברים על שלושת האלכסונים של המטריצה. בסדר? לא, במטריצה סטוכסטית רק שורה צריכה להסתכל. במקרה הזה, המטריצה הזאת יש לה גם איזושהי סימטריה, אז יכול להיות שבמטריצה הזאת גם העמודות יסתכמו לאחת, אבל זה סתם מקרה. בסדר?
אז זה היה סעיף ג'. עכשיו, סעיף ד', האם קיים לתהליך פילוג סטציונרי, האם הוא יחיד, אם כן חשבו אותו. מה אתם אומרים? קודם כל קיים והוא יחיד, למה? כי יש לנו מחלקה נשנית אחת ויש לזמן מחזור, מחזור אחד, נכון? אז ברור שיש לנו, זה פשוט לפי משפט פירון פרומניוס, נכון? בסדר, אז יש לנו פילוג, יש לנו פילוג סטציונרי, הוא יחיד, בואו נחשב אותו. אז אנחנו צריכים בעצם לפתור מערכת, מערכת פאי שווה לפאי כפול פי. בסדר? זאת המשוואה העצמית, ובגלל המבנה הטרי-דיאגונלי, זאת הופכת למשימה פשוטה. בסדר, אז בעצם אני מכפיל שורה בעמודה ומשווה ל... אני בעצם, אני אכתוב את זה קודם כל לשורה ראשונה. פאי, בואו נכתוב את זה פאי 0, פאי של מצב 0, שווה לחצי פאי 0, פלוס 1 חלקי 2 n, פאי 1. נכון? עכשיו, פאי 1, אני מסתכל עכשיו על עמודה שנייה, פאי 1 שווה ל-n, כן, פאי 1 שווה לחצי פאי 0, אני מסתכל על העמודה הזאת, פלוס, פלוס חצי פאי, נכון, פלוס חצי פאי 1, פלוס, מה יהיה כתוב לי, מה יהיה כתוב לי למטה? 1 חלקי n, נכון? או 2 חלקי 2 n, אז 1 חלקי n, פאי 2, נכון? בסדר? עכשיו, מפה, כן, ואני ממשיך ככה, אז בעצם מפה אני יכול לקבל שפאי 0, כן, אני פשוט, נגיד, אני מכפיל הכל ב-2, נכון? אז אם אני מכפיל הכל ב-2, אז אני מקבל, בואו נכתוב את זה ככה, פאי 0, אני מעביר אגף, אז זה חצי, פאי 0 שווה לחצי פאי 1 חלקי n, נכון? אז זה אומר שפאי 0 שווה ל-1 חלקי n פאי 1, בסדר? אז אני יכול להציב את זה לפה, ולקבל שפאי 1, אם אני מציב את זה לפה, אני אקבל שפאי 1 שווה ל-2 חלקי n מינוס 1, פאי 2. בסדר? בסדר, אני ממשיך בדיוק באותה צורה. אז אתם, בעצם אתם תעשו את זה בעצמכם, ואם אתם רוצים להוכיח את זה פורמלית, אז ההוכחה היא באינדוקציה. אני מקבל שפאי 2 שווה ל-3 חלקי n מינוס 1 כפול פאי 3. וכך הלאה, בסדר? עד פאי n מינוס 1 כן, פה זה, סליחה, זה n מינוס 2 כן, פה אני כל פעם מוריד 1 אז פאי n מינוס 1 שווה ל-n חלקי n מינוס n מינוס 1 חלקי 1 פאי n בסדר? ועוד יש עוד תנאי שכל הפאים האלה צריכים להסתכם לאחד, נכון? אז בעצם יש לי, בואו נכתוב את זה כאן. בואו נכתוב את זה או במונחים של פאי 0 או במונחים של פאי n. בעצם יש לי נוסחה כזאת. יש לי נוסחה שאומרת שפאי i, ושוב, אם אתם רוצים ממש הוכחה פורמלית, אז זה הוכחה באינדוקציה. פאי i שווה ל-i ועוד 1 לחלק ל-n מינוס i פאי i ועוד 1.
בסדר, זה, בעצם זה שווה ל-i ועוד 1 לחלק ל-n מינוס i, כפול i ועוד 2 לחלק ל-n מינוס i מינוס 1, עד... כן, עד שאני מגיע ל... ל-n, נכון? לחלק לכמה? לחלק ל-1, פאי, פאי n, נכון? אז בעצם מה שכתוב פה זה מקדם בינום, נכון? זה בעצם, זה בחירה של i מתוך n כפול פאי n. בסדר? אז זה פאי i במונחים של פאי n. בסדר? ומה שאני, גם יודע שסכום על i מ-0 עד n של פאי i למה שווה? 1. והסכום הזה שווה לסכום של i שווה ל-0 עד n, n, כן, לבחור i מתוך n, כפול 1 בגובה i, כפול 1 בגובה n מינוס i, ובתופס המבחן אנחנו גם, כתבנו את נוסחת הבינום, או למעשה כתבנו אפילו את הצורה הזאת, שסכום של מקדמי הבינום שווה ל-2 בגובה n, נכון? בסדר? אז זה שווה ל-2 בגובה n. זה אומר שבעצם כן, הייתי צריך לכתוב את זה כפול פאי n, נכון? בעצם זה פאי n, ככה, 1 שווה לפאי n כפול הסכום, נכון? כי כל המקדמים האלה כופלים את פאי n. אז יש לי פה פאי n, וזה 2 בגובה n כפול פאי n. בסדר? וזה צריך להסתכם ל-1, זה אומר שפאי n שווה ל-2 בגובה מינוס n. בסדר? זה אומר שפאי n שווה ל-2 בגובה מינוס n, ופאי i שווה למקדם בינום i לבחור מתוך n, 2 בגובה מינוס n. בסדר? אז זה הפילוג הסטציונרי. בעצם איך הפילוג הזה נראה? אם אני אצייר כפונקציה של i, איך הפילוג הזה נראה? זה 0, זה n. איך נראים מקדמי בינום? קודם כל, הם סימטריים סביב המרכז, נכון? ומקדמי בינום נראים ככה, נכון? זה משהו מאוד גדול במרכז ומשהו מאוד קטן בקצוות, נכון? כלומר, בפילוג הסטציונרי יש לי הסתברות מוחצת להיות באיפשהו במרכז של השרשרת. המרכז, מה זה אומר? שיש אותה כמות חלקיקים בערך בין, במחל שמאל ובמחל ימין. בסדר? וכשאין מאוד גדול, באמת... כמעט ואני לא אמצא את המערכת עם מספר מאוד שונה של חלקיקים בצד שמאל ובצד ימין. בסדר? אז זה בעצם, זה פילוג סטציונרי, זה מה שיקרה גם בגלל שיש מחלקה נשנית אחת עם מחזור אחד, נכון? השרשרת הזאת תשכח את העבר. לא משנה איך אני אתחל אותה, היא תמיד תגיע למצב הזה, נכון? בסדר? כן, זה סתם מקדם נרמול, זה לא משנה, זה כדי שההסתברויות יסתכמו לך. כן, אבל זה לא, הוא לא תלוי ב-i. הוא לא תלוי ב-i. בסדר? טוב, זה לא... פה זה לא תהליך סטציונרי, אבל הוא אסימפטוטי סטציונרי, נכון? כי הוא שוכח את העבר. בסדר? בעצם ככה נראה דיפוזיה של שני גזים. אם אני משאיר גז רק בצד שמאל, אז אחרי זמן מסוים, אני אקבל, אני אהיה איפשהו פה. כלומר, ההסתברות שיהיו לי כמות שונה של מולקולות בשני המחלים תהיה קרובה לאפס. בסדר? כלומר, אני אתייצב בעצם אותה כמות של מולקולות בשני הצדדים. בסדר? עכשיו, אז סעיף A אומר, כעבור הרבה מאוד זמן, אין שואף לאינסוף, מה ההסתברות ש-K חלקיקים יימצאו במחל השמאלי, דהיינו XN שווה ל-K. בסדר? אז בעצם זאת... זה סעיף מתנה, אם אתם מבינים שהתהליך הוא שוכח את העבר, נכון? אז בעצם שאלו מה ההסתברות ש-XN שווה ל-K. בסדר, אז ההסתברות הזאת, למה היא שואף? בעצם ההסתברות הזאת שווה ל-Pi NK, נכון? ולמה ההסתברות הזאת שואפת?
לאלמנט ה-K של הפילוג הסטציונלי, נכון? בסדר? בגבול כש-N שואף לאינסוף, כשעבר הרבה מאוד זמן, זה שואף ל-Pi, Pi K, N, נכון? Pi N, סליחה, Pi K, סטאט. נכון? שזה שווה לבחור K מתוך N כפול 2 בגובה מינוס N. בסדר, אז ברגע שיש לכם פילוג סטציונרי, אז אתם יכולים לקבל את זה. גם לאלה שלא מצאו את הצורה הזאת של הפילוג, נתנו פה ניקוד כמעט מלא, אם פשוט כתבו את הביטוי הזה. כך. בסדר? טוב. עכשיו, הסעיף הבא, או שני הסעיפים הבאים, הם טיפה יותר מעניינים. הם לא מסובכים, אבל הם מעניינים. עכשיו, מה שאני ביקשתי בסעיף הבא, זה למצוא את ההסתברות הזאת, הסתברות xn שווה ל-i, בהינתן xn פלוס 1 שווה ל-j. מה? פלוס 1. מינוס 1 אנחנו כבר מצאנו, נכון? זאת הייתה הסתברות מעבר. אני רוצה התנאיה בעתיד. נתון לי שבעתיד אני אהיה במצב j, מה ההסתברות שאני אהיה במצב i בעבר? אז אתם יודעים איך לעשות את זה, נכון? אני משתמש בנוסחת בייס, נכון? זה p של xn פלוס 1 שווה ל-j בהינתן xn שווה ל-i. אז קודם כל, ההסתברות הזאת היא בעצם קיימת רק עבור שלושה ערכים של j, נכון? בדיוק. אז לכן אני יכול גם להגיד את זה על ההסתברות הזאת. כלומר, זה לא משנה, שלושה ערכים של i, שלושה ערכים של j, זה אותו דבר. אני לא יכול להפריד בין i ל-j ביותר מצעד אחד, נכון? ביותר מערך אחד. כפול מה? מה אני אומר לפי בייס? pxn שווה ל-i, לחלק ל? xn ועוד אחד שווה ל-j, נכון? בסדר, אז את זה אני יכול לכתוב כהסתברות מעבר, p, i, j, p מ-i ל-j, נכון? כפול pi, n, i, pi, n ועוד אחד, j. בסדר? בסדר, וכשאין שואף לאינסוף, שני הפיים האלה שואפים לפילוג סטציונרי, נכון? ואז אני אקבל PIJ כפול, בעצם מה שאני אקבל זה I לבחור מ-N ו-J לבחור מ-N. וכאשר תזכרו ש-I מינוס J יכול להיות פלוס מינוס 1 ו-0. בסדר? מה? כן, כן, כמובן. כמובן. בסדר, אז בעצם פה אתם, בעצם התשובה הזאת זה מה שהייתם צריכים לתת לסעיף הזה, אבל מה שמעניין זה הסעיף הבא. כן, זה סעיף שאני רציתי לבחון בו איזושהי הבנה של מה בדיוק מתרחש פה, אז אומרים ככה. כעת נתון כי בזמן n שווה ל-0, המכל השמאלי ריק. זה אומר ש-x1 שווה ל-0. לא, x0 שווה ל-0, כן? x0 שווה ל-0. הפיזיקאים אומרים שבמערכת מורגש כיוון הזמן, מה שנקרא the arrow of time, אם יש הבדל מובהק בדינמיקה שלה כאשר הזמן מתקדם קדימה או אחורה. כן, מה זה אומר בעצם שהזמן מתקדם קדימה? זה אומר בעצם שאנחנו מסתכלים על התניה כזאת, נכון? זה אומר שהזמן מתקדם קדימה. וזמן מתקדם אחורה, זה אומר שאני מסתכל על התניה כזאת. בסדר, זה זמן מתקדם קדימה, זה זמן מתקדם אחורה. בסדר, וכשההסתברות הזאת מאוד, לא שונה, מאוד, מאוד שונה, אנחנו אומרים שמורגש כיוון הזמן. בסדר? כלומר, אם אני הופך את כיוון זרימת הזמן, אני רואה הבדל מאוד משמעותי בהתנהגות של המערכת. בסדר? הסבר מדוע כיוון הזמן מורגש בהתחלה, כשאין קטן,
ואינו מורגש כעבור הרבה זמן, כשאין שואף לאינסוף. אז קודם כל, בהתחלה, מה יקרה בהתחלה? בהתחלה, ה-I וה-J שלי קרובים לאפס, נכון? בסדר? כי אני בעצם, אני התחלתי במצב אפס, בהסתברות אחת. בסדר? אז מה שכתוב לי פה, ההסתברות, כן, ההסתברות שכתובה פה, P-I-J, ובעצם ההתניה הזאת, כן, ההסתברות הזאת וההסתברות הזאת, הן מאוד שונות, נכון? בסדר? כי בעצם, כי למשל, מקדם בינום פה יהיה 1 ופה יש, פה יהיה 2, נכון? או משהו כזה. בעצם, השינוי של, בעצם ההבדל בין לבחור 1 מתוכן ולבחור 2 מתוכן, זה הבדל עצום, נכון? אני אקבל פה הסתברויות מאוד שונות. לעומת זאת, כשאני מתכנס לפילוג סטציונרי, כן? אני מסתכל פה על I ו-J קרובים ל-N חצי, נכון? ואז ההבדל בין המקדמים האלה הוא בעצם, המקדם הזה והמקדם הזה כמעט זהים. ואני אקבל שההסתברויות האלה כמעט אותו דבר. בסדר? אז לכן כשעבר מספיק זמן ואני התקרבתי לפילוג סטציונרי, היחס הזה שואף לאחד. ואז אני בעצם מפסיק להרגיש את כיוון הזמן. עכשיו בעצם, כיוון הזמן זה כנראה אחד מהדברים שאנחנו מרגישים הכי הרבה בתודעה שלה. כן, בעצם אנחנו זוכרים את העבר ואנחנו לא זוכרים את העתיד. אנחנו מצפים שכתוצאה מסיבה תהיה תוצאה ולא לא כתוצאה מתוצאה תהיה סיבה, נכון? אז משהו גרם ליקום שלנו להיות במצב שהוא קרוב לכל החלקיקים בצד אחד. בסדר? בעצם הפיזיקאים אומרים שבעצם העובדה שאנחנו מרגישים את כיוון הזמן, זה עובדה שבעצם האנטרופיה של היקום מאוד נמוכה, כלומר יש בו הרבה מאוד סדר. ויש כל מיני השערות, כן, קוסמולוגיות, למה, בעצם איך זה, איך יכול להיווצר יקום עם, עם מצב כזה מסודר, אבל בעצם די ברור שאם המודל הזה מתאר את היקום, אז אחרי הרבה מאוד זמן אנחנו נפסיק להרגיש את כיוון הזמן. אנחנו בעצם נגיע לאיזשהו מצב של דיפוזיה שהכל מתערבב ב... הכל מה שנקרא thermal death בשפה של תרמודינמיקה, זה יקרה אחרי משהו כמו 10 בחזקת 100 שנים או משהו כזה. בעצם, לא שהזמן ייעצר, אבל אנחנו, לפי התבוננות בתופעות פיזיקליות, נפסיק להרגיש אותו. בסדר, אבל כרגע, וכנראה בהרבה מאוד ביליוני שנים קדימה, אנחנו מרגישים את כיוון הזמן. והמודל הזה הוא די מתאר, בעצם, באיזה מצב צריך להיות היקום שלנו, כדי שהתופעה הזאת תקרה. כן, למרות שזה מודל צעצוע, עדיין הוא מתאר, בעצם הוא ממדל איזושהי מציאות אמיתית. בסדר? אז אני מקווה שזאת הייתה שאלה מעניינת, וזה היה מהמבחן האחרון, ואנחנו נעשה שאלות דומות, אני מקווה. בסדר, אז אנחנו ניפגש לעוד שיעור חזרה מתישהו בסוף יוני או תחילת יולי, ובהצלחה. תודה.